ועכשיו זמן כנסת, הישר מכנסת ישראל עם יערה זרד, שלום יערה. שלום יונתן, שלום לך ותודה רבה, אנחנו כאן במשכן הכנסת, עורך הדין ערן בן ארי לצידי, שלום. שלום יערה. מה העניינים? מצוין, מה שלומך? סוער פה, נכון? אין יותר מזה. כל יום סוער פה. טוב, יש לנו הרבה דברים על הפרק היום, גם חוק שלילת אזרחות יעלה היום, גם נעסוק בעניין הבדואים, יהיה איתנו ראש רשות הבדואים, ויש לנו הרבה דברים לשוחח איתו גם בהקשר לפרסומים של אתמול, ונראה לי שאתה, יש לך כמה תובנות בעניין. מעניין מה יש לו לעשות. פתיח, מתחילים כל העניינים הפוליטיים. כן, אנחנו עם הלל ביטון רוזן, שלום שלום. שלום יערה, שלום ערן. מה קורה? בסדר, אני מבין שהלגליזציה נפל. זה לא יעלה? לא, לא יודע אם יעלה, לא יעלה. בוא ניתן את הפרטים קודם כל, לפני שאנחנו... חוק לאי הפללת צרכני קנאביס. חוק שמאוד קרוב לליבה של שרן השכל, מתקווה חדשה. יש שיגידו שזה היה אחד העילות שלה להצטרף לממשלת השמאל. אנחנו יודעים להגיד בזהירות, אני מסייג ואומר, שהיא מתעקשת שהוא יעלה כלשונו, ללא שינויים, למרות שאני מבין שבדקות האחרונות רם מעבירים את ההודעה לקואליציה מבעוד מועד ומכינים אותם שכנראה הם לא יצביעו בעדו. למעשה רם חיכו להחלטת מועצת השורה. זה עניין דתי, זה בהחלט עניין דתי. לא, אין לי בעיה אם זה עניין דתי או לא דתי, אבל עוד פעם, הציבור הישראלי יושב ומחכה להחלטת מועצת השורה. הפעם זה הקואליציה, אני לא בטוח שזה קשור לציבור הישראלי, מבעד מי נגד, אבל כנראה, ככל הנראה, שהעניין הזה זה עוד הפסד לקואליציה, אבל אנחנו נצטרך לראות, כי מספיק, את יודעת, שהרשימה המשותפת ורם פשוט לא יגיעו להצבעות, ואז אנחנו נכנסים פה כבר לעניין של דקויות, מי מגיע, מי לא מגיע, מי מאושפז, לא מאושפז. אז רגע, ברשותך עוד כמה מילים על שרן השכל, חברת הכנסת השכל. הקנאביס שהיא נלחמה עליו, להערכתי לא יעלה, אם הוא יעלה אני אופתע, גם אם הוא יעלה הוא ייפול להערכתי, אם רם נגד. יעבור או לא יעבור? לא יעבור, אם רם נגד הוא גם לדעתי לא יעלה. שוב אני אומר. רגע, שנייה, סליחה ברשותך הלל, ודבר נוסף. הייתה אמורה להיות יושב ראש ועדת חינוך, זה נלקח ממנה לטובת מיכל רוזין. היא כרגע לא כועסת. אחלה הישגים לשרן השכל. כרגע לא כועסת. אני מכירה אחרת. אז אני אבדוק. תבדוק, אני מכירה אחרת. אבל... חדרים. לא, אני אומר, כאילו, בוודאות, לא בוודאות, בסדר? עם יערה אני לא מתווכח, אבל ממה שאני מכיר... טוב מאוד, התקדמנו. היא עדיין לא כועסת, עדיין יש אוויר בריאות, אבל, חשוב לציין ולהגיד, שללא ספק אם החוק הזה ייפול והיא לא תוכל להביא אותו חצי שנה הקרובה והיא תראה שבאמת אין איזשהו תפקיד משמעותי, אז מן הסתם כמו כל פוליטיקאי ממוצע שמרגיש שכוחו האלקטורלי מעט נפגע, אני מניח שזה יזיז לה. עכשיו שוב, רק חשוב לציין. תן לי רק לשאול איזו שאלה. כן. שאלה טעם אולי. כן. הרי חברת הכנסת השכל היא חברת כנסת כבר קצת מנוסה, ראתה כבר כנסות והגלגולים השונים שהחוק עובר עד שהוא עובר, הפשרות שבדרך וכל הדברים האלה. ועצם הסיבה שהיא עומדת על החוק ועומדת שהוא יעלה כמו שהוא במתכונתו מלא מלא, כן. זה מראה שהיא כאילו שמה את היוקרה שלה אולי קצת על הכף, והיא רוצה את האימות הזה. זה לא, היא לא יכולה להיות מרוצה. לא, ברור שהיא לא מסכימה שהחוק ירד, כי אז אני התקפלתי, מה פתאום. אבל חשוב באמת להגיד שיש הבדל בין רם תתנגד לחוק, אני לא מכיר את זה, ובין רם לא תצביע בעדו. אם רם והמשותפת סגרו איזה דיל טוב עם ממשלת השמאל, אז הם יכולים להדר מההצבעה. מרגע שהם נהדרים מההצבעה, אנחנו נשארים עם המפלגות היהודיות. אני מכירה שהם מצביעים נגד. אוקיי, אז שוב אומר, אם מצביעים נגד, זה משנה את התמונה, זה מגדיל את גוש המתנגדים, בעצם את האופוזיציה, לרוב, ליותר מ-60 אצבעות נגד, אם גם שותפת וגם רע מצביעים נגדו, ולא מן הנמנע שיום אחד יבוא ולא יהיה אתנן פוליטי להעניק למפלגות הערביות בכנסת, ואז אפשר להפיל אותה גם בהצבעת אמון קונסטרוקטיבי. אם אז הערבים באמת ייתנו את הרוב הזה ויחזירו נתניהו לשלטון, זה צריך להיות תרחיש הזוי כדי שזה יקרה, אבל ראינו כבר הכל קורה בבית הזה, ואני לא אתפלא משום דבר,
למרות שהתרחיש הגיוני ברגע שזה יקרה זה יותר פיזור הכנסת והליכה לבחירות, כי אני מאמין שהערבים יודעים שאם הם יתאחדו חזרה ובין אם לאו, הם שווים יותר מעשרה מנדטים בכנסת הזאת. יפה. אני רוצה לעבור איתך על חוק האזרחות. היום מתפרסם, זאב קם מוציא את הפרסום הזה שמרץ בשיחות סגורות למעשה אומרים שהם התנגדו לחוק. הילד שקד, שרת הפנים רוצה להעלות אותו כפי שהוא, הם אומרים לא יקרה. אנחנו כרגע רוצים, הם לא אומרים את זה, אבל להבנתי ולערכה הפוליטית שלי, מה שהבטיחו לנו לפני שבוע, נפתלי בנט, ראש הממשלה. מה אנחנו יודעים על הדבר הזה? מה שאני יודע זה שיהיה יותר קל לשכנע את רע מאשר את מרץ. כן. כי גם הם וכולם מבינים שצריך לדבר בחירות. ואם אתה לא מדבר בחירות, אתה לא תהיה בלופ, אתה לא תהיה על הגלגל, ואתה תתפס לא מוכן לתוך קמפיין בחירות שיכול להיות מהיום למחר. אני תמיד אומר את זה, תמיד אזכיר את זה, עד אשר באמת אנחנו נלך לפיזור כנסת, שזה לא יהיה משבר קואליציוני ארוך שאפשר להתכונן אליו, אפשר להכין טלפון לאמריקאים. או שנפתלי בנט ייתן להם כל מה שהם רוצים, כפי שהוא עשה בשבוע שעבר. מתי שהוא לא יהיה יותר מה לתת, אתם צריכים להבין את זה. מה הוא ייתן, לאיימן עודה רוטציה? רגע. מתי שהוא כבר לא יהיה מה לתת יותר, כי הם ייקחו את כל מה שהם רוצים. אני אבל שמעתי אתמול בראיון עם ברדוגו בגלי צהל את השרה זנדברג. כן. וכל שאלה שלא הפנו אליה וכל עניין, כן. דיברה נתניהו? את הקואליציה ואת החשיבות של זה שהם שרים עכשיו ושיש להם כוח להשפיע מעל הכל. אז זה אני... זה היה הדבק שככה נראה לי מאוד מאוד חזק. אגב, אני אגיד לך ככה... גם בנושא חוק האזרחות. אז לגבי חוק האזרחות, שמעתי את הרעיון של זנדברג אתמול, אני אומרת לך שהיא לא יודעת מספיק או שהיא לא רצתה להגיד את האמת. מי שהיה מעורב, מי שהייתה מעורב... מישהו בטוח לא אמר אמת, אין ספק בדבר הזה. אוקיי, מי שהייתה מעורבת במסע ומתן, קוראים לה מיכל רוזין, לא ניצן הורוביץ, אולי תמר זנדברג קצת, אבל מיכל רוזין ניהלה את המסע ומתן. עכשיו, לא סתם אני מחזירה אותנו כל הזמן לרעיונות, סלש שטורים, סלש שדרוכים, סלש דפי מסרים, שנפתלי בנט העביר לשלושה עיתונאים בשמאל בסוף השבוע האחרון. להערכתי מדובר ברעיונות, אני קוראת לזה רעיונות... התדרוכים. מכוננים, מכוננים, לא פחות. ברמה הצהרתית נפתלי בנט אומר, אני מחפש אלקטורט חדש, והאלקטורט שלי הוא בשמאל, ולהערכתי, אני אגיד את זה ואני אגיד את זה אלף פעם, להערכתי אנחנו הולכים לקראת צעדים מאוד קיצוניים, סטייל אריאל שרון, סטייל רבין וכו' וכו', אבל זה לא הנקודה. לגבי חוק האזרחות... אבל בסקרים, דרך אגב, אנחנו רואים שזה הולך לו. אני לא מאמין על הסקרים. השבעה מנדטים שממשיכים להיות לימינה, כאילו זה הבחירות האחרונות. אבל רגע, אני רוצה... שנייה עם הסקר, אני רוצה לדבר איתכם על חוק האזרחות. חוק האזרחות, ולפי הדברים שנפתלי בנט העביר לאחד העיתונאים האלה, בחוק האזרחות מי שניהלה את המסע ומתן הייתה מיכל רוזין. ומיכל רוזין אמרה לנפתלי, לאיילת שקד, אני דורשת יותר מרם, כי הערבים, מה שיבקשו, מה שתיתנו להם יקבלו. כך אומרת מיכל רוזין, לפי אחד העיתונאים האלה, לפי הדברים שנפתלי בנט מעביר. והחוק האזרחות נפל, בלילה הוא נפל, אחרי שנפתלי בנט אמר למיכל רוזין, כל מה שביקשת תקבלי למרץ. ואתמול תמר זנדברג מתראיינת ואומרת, החוק נפל, אז זה פחות רלוונטי. אז אני אומרת לך, שנפתלי בנט מתקשר בשבע בבוקר למיכל רוזין ואומר לה, למרות שהחוק נפל, כל מה שביקשת וכל מה שסיכמת, תקבלו. וזה הסיפור של חוק האזרחות, ולכן מרץ היום אומרים, אנחנו לא רוצים ללכת, אנחנו... בחבילה. לא, מרץ היום אומרים, אנחנו לא נסכים לחוק האזרחות כפי שאתם רוצים להגיש אותו, אנחנו דורשים יותר. וזה הסיפור עם חוק האזרחות. מרץ ידרשו יותר ויקבלו יותר. חוק האזרחות כמשל. כן, כן, על הכל. אנחנו רוצים עכשיו לראות דברים של אורלי לוי אתמול בכנסת. כן. היא מדברת על, מרב מיכאלי, השרה מרב מיכאלי, והיא מדברת ככה על, כל מה שקורה מסביבה בשבועות האחרונים, וגם איזשהו עניין עם הרכב שלה וכו'. בואו נראה את חברת הכנסת אבקסיס, לוי אבקסיס. תחבורה, לא שמעתי אותה אומרת מילה. עכשיו בוא נדבר קצת על צביעות של השמאל. אבל אני שמעתי אותה מדברת הרבה על תחבורה ציבורית. בינתיים שמענו רק על המסגנים ברכבות. לא, למה? יש גם מיץ תפוזים שחשוב מאוד. אבי, מה עוד? לקחתי לך חלק מהנאום או מה? חבר'ה, הרסתם לי את כל הרצף, אבל זה נחמד לנהל דיון שכזה. אז בואו נדבר קצת על צביעות של אנשים. אני קראתי בשבוע שעבר, אפרופו אנחנו עוסקים בתחבורה ציבורית. שרת התחבורה שלנו, באופן מאוד מטריס, מתחה ביקורת על השרה הקודמת, על השרה מירי רגב. היא אמרה,
אני לא מוכנה לקבל את הרכב שלה, את הג'יפ שלה המזהם. אני רוצה היברידי. חבר'ה, אני יצאתי החוצה מחוץ לבית, הסתכלתי על הרכב שלי, פתחתי את הדלת. ראיתי מכונית היברידית, אבל זה המכונית הפרטית שלנו, כי הבת שלי נורא חשוב לה. אבל לידה ראיתי ג'יפ, ג'יפ מאוד גדול, שבעה מקומות. הג'יפ שעומד לי בחניה, שתבינו, קיבלתי אותו כי יש לי גם ארבעה ילדים, אז תמיד מחשבים כמה ילדים עם ההורים כדי שזה יתאים פחות או יותר. שבעה מקומות. אני רק אספר לכם שהג'יפ הזה הוא כנראה מזהם. הוא לא היברידי, והוא לא עובד על טכנולוגיה שאנחנו עוד לא מכירים. הג'יפ הזה, אני קיבלתי אותו ממרב מיכאלי. חבר'ה, זה ג'יפ מזהם לרווקה בלי ילדים. בוודאי אפשר יהיה לחסוך את הזיהום אוויר הזה. אז כשאני מדברת פופוליזם, זה פופוליזם לשמו. כי שתי דקות לפני כן, היא לקחה לא היברידי קטן שיכלה לבחור כחברת כנסת, לא לקחה ג'יפ אפילו צנוע שיכלה לבחור כחברת כנסת, היא לקחה ג'יפ גדול, מרווח, שבעה מקומות, בלי ילדים. אבל כשהגיעה להיות שרה, היא נלחמה ואמרה, מירי רגב הזאת היא מזהמת, היה לה ג'יפ. אז עד לפני יומיים לשרת התחבורה היה ג'יפ שהיום חונה אצלי בחנייה, והוא רכב מזהם. הרכב הפרטי שלי, שקנינו לבית בצינה ולא עשינו מזרש. טוב, אלה הדברים של חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס. נגיד גם שחוק לשלילת האזרחות של אורית סטרוק ודיכטר אמור לעלות במליאה, בהמשך עוד כחצי שעה, אולי פחות או יותר, אף פעם לא יודעים בדיוק את הזמנים, כי זה לפי אורך הדיונים במליאה. ודיכטר אמור להיות איתנו כאן בהמשך השידור הזה, אני מקווה שזה יסתדר עם הזמנים, ונוכל לשאול אותו כמה מילים גם על הקואליציה וכל מה שקורה בעניין הזה. פאינה קירשנבאום. 10 שנות מאסר. 10 שנות מאסר. וואו. העונש הכי חמור שהוטל פוליטיקאי במדינת ישראל. צווארון לבן. ארוך ביותר, לא, גם קצב. שחיתות שלטונית. לא קיבל 10 שנים, קיבל פחות לדעתי, קיבל 8 שנים בכלא. ושמי, אם על כל העבירות הללו, וכל הנימוק שנקראתי בתקציר פסק הדין, כל הדברים הללו הוא לא ידע שסגנית שר מטעמו ליברמן כמובן ביצעה ביחד עם שורת בכירים במפלגה, אז הוא המנהל הכי גרוע שראיתי והכרתי אי פעם. ואם הוא כן ידע, הוא אפילו לא נחקר, אפילו לא קראו לו לברר איתו, יש כאן עניין חמור מאוד, שרק הוא צריך עכשיו לפתוח חקירה, איך לא חקרו את יושב ראש מפלגת ישראל ביתנו בפרשת ישראל ביתנו. אני רוצה לפתוח פה עוד זווית, אם אפשר. אני אתן לך בטח, עורכת הדין טלי קוטליף תהיה איתנו בהמשך, דבר איתה על זה בעריכות, בבקשה. אני רוצה לפתוח זווית שלא דיברו עליה, אפרופו הגזר דין המהדהד הזה, ואין ספק שהוא מהדהד היסטורית, אתם יודעים מי עומד בראש המחלקה בפרקליטות, שזה היה תיק הדגל שלה? אני יודעת, כן. אתם יודעים מי עובד על זה במשך שנים ארוכות? מי עומד מאחורי העניין הזה? אותו פרקליט, שכולם הסבירו לנו שהוא לא קשיר, והוא לא מקצועי מספיק, ואין לו, כן, את ההרשעה הכי מהדהדת שהייתה אי פעם בשחיתות שלטונית בישראל, מנהל המחלקה שעומד מאחורי התיק הזה, השם שלו זה עורך דין דן אלדד, שבימים אלה עוזב את הפרקליטות. הוא עוזב דן אלדד? הוא עוזב. מועזב. וואו. לא? טוב, הקדנציה שלו הסתיימה, ולא מצאו לו תפקיד. התיקים של ליברמן נסגרו... לא עשה, אבל לא טובה כנראה. העניינים של ליברמן נסגרו על ידי אחד שקוראים לו שי ניצן. גם את זה נגיד. טוב, אנחנו עוברים למליאה, כי יש שם דברים מאוד מעניינים כרגע, סוער במליאת הכנסת. בואו נעבור למליאה. איתן גינזבורג, נגד. יואב גלנט, יואב גלנט, אינו נוכח. גילה גמליאל, בעד. מאזן גנאים, נגד. בנימין גנץ, אינו נוכח. משה גפני, בעד. סימון דוידסון, נגד. אבי דיכטר, בעד. גלית דיסטל אטבריאן, בעד. אריה מכלוף דרעי. חבר הכנסת דרעי. אריה מכלוף דרעי, בעד. אני רואה שם עם מישהו, אוקיי, אני לא ראיתי שאתה כאן. מרגי, מרגי, זה... אוקיי, בעד. צבי האוזר, נגד. צחי הנגבי,
בעד שרן השכל, נגד מיכל וולדיגר, בעד רות וסרמן לנדה, נגד מכלוף מיקי זוהר, לא כאן, לא נוכח, לא נוכח, לא, אי אפשר לנהל. חברת הכנסת שטרית, חברת הכנסת שטרית, מספיק. את לא מפסיקה להעיר באמצע ההצבעה. זה מפריע לי להצבעה. את לא מפריעה לי. את מפריעה למזכירת הכנסת. אז אם לי לא אכפת לך, לפחות תכבדי את מזכירת הכנסת. גברתי, שמענו את דעתך לאורך כל הנאומים. תודה רבה. על המשפחות הברוכות האלה. חברת הכנסת שפק, תודה. אנחנו באמצע ההצבעה, לא להפריע. ווליד טהא, נגד. בועז טופורובסקי, נגד. משה טור פז, נגד. אחמד טיבי, בעד. אלון טל, נגד. גדי יברקן, בעד. טוב, מה שראינו עכשיו במליאה להצעת חוק לסיוע אסון בהר מירון, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים... אם החוק יעבור, זה יעזור הרבה יותר מכל ועדת חקירה. מכל הוועדות. זה עניין פרקטי, וכל מה שצריך באמת זה לחוקק אותו. אני מקווה מאוד שהוא יעבור, יש פה אינטרס. זה כנראה לא יעבור. לצערנו הרב, כמו גם החוק שהזכרת שהוא מאוד חשוב, של אורית סטרוק, ולצערנו הרב, זה המחיר שמשלמים על הקרב הפוליטי בין הקואליציה. טוב. עלי ביטון רוזן, תודה רבה, רק נגיד שהיועץ המשפטי לממשלה הפסיק את החקירות בעניין מירון, משהו מוזר מאוד קורה שם, אולי גם בזה נדבר ברחבה בהמשך. תודה רבה, עלי ביטון רוזן. תמי שינקמן, יועצת אסטרטגית, שלום. שלום יערה, צהריים טובים. מה העניינים? מה קורה? האמת, די קשה, גם לקואליציה וגם לאופוזיציה. חשבתי שתגידי לי ריפוי, איחוי, הכל שקט. תגידי לי שהכל שקט, כי יש איחוי וריפוי, אמרו שיהיה פה שקט, בינתיים בנט מציל טוקי. לא אמרתי לך שבסופו של דבר להגיע לגן עדן לא צריך לעבור דרך גן שפרדים קוצניים מאוד. אז מה את אומרת על הממשלה הזאת ועל הקואליציה והאופוזיציה? תראי, כרגע נפתלי בנט עשה איזשהו סוג של שינוי בגישה שלו. אם עד כה הוא התנהל בצורה נורא מאוד ממלכתית כלפי ראש הממשלה בנימין נתניהו, ראש הממשלה לשעבר, היום הוא מבין שהוא בעצם צריך להגיע לסוג של אימות או קונפליקט אל מול ראש הממשלה, שזה מאתגר אותו מבחינת המנהיגות שלו. עכשיו, למה הוא עושה את זה? נסי להבין שהוא די ברור שאין לו שום בייס, אין לו בעצם אנשים מאחוריו. נכון. גם הוא רואה לנגד עיניו את הבחירות הבאות. זאת אומרת שמרגע שהוא בעצם נבחר, הוא כבר מתמודד לבחירות הבאות שאמורות להתקיים. והמשוכה הראשונה היא כמובן התקציב. ויותר מזה, כשאנחנו רואים סוג של סקרים שנותנים לו בסך הכל 14% של מוכנות להיות כמתאים לראש ממשלה, הוא מבין שהוא צריך לעשות איזשהו שינוי גישה בהיותו מה שנקרא מנהיג, מכיוון שהוא יכול לקבל אולי הרבה מאוד מחמאות על היותו מנהלן טוב, על הישגים כאלה ואחרים קטנים מבחינת מה שנקרא שמירת הקואליציה בסיטואציה הנוכחית שהיא לא פשוטה, ויחד עם זאת זה עדיין לא הופך אותו למנהיג, במיוחד שהוא לא נבחר על ידי הציבור, הוא התמנה לתפקיד. ומנהיגות... שזה מדהים, תמי, את יודעת... אני מסכימה כמעט עם כל מה שאת אומרת, וזה מדהים, כי בסוף השבוע ראינו את התקשורת שנפתלי בנט מקבל, נפתלי בנט נהנה, נפתלי בנט מבסוט, נפתלי בנט נראה טוב, שזה קצת לא מתכתב עם המציאות, זה אחד. אתמול ראיתי פרסום באחד הערוצים שהוא הציל טוקי. יש איזשהו דיסוננס בין מה שקורה בציבור הישראלי לבין מה שקורה בתקשורת, שאגב, זה לא מפתיע אותי, אבל זה... את יודעת, זה כבר אפילו נהיה מוזר, זה כבר גורם לציבור להגיד, מישהו פה עוד פעם, כן? מישהו פה עובד עלינו. לא, יערה, אני צר לי להגיד לך, הציבור מנותק לחלוטין ממה שקורה בכנסת. הציבור... אני לא בטוחה, הציבור... אולי התקשורת מנותק ממה שקורה בציבור, אני יכולה עם זה להסכים איתך.
כשאני מדברת על ציבור, אז אני לא מדברת על אנשי תקשורת למיניהם, יועצי תקשורת למיניהם. ברור. עוזרים למיניהם שהם בעלי עניין. ברור. אני מדברת איתך על הציבור הכללי, והציבור הכללי נהיה אדיש למה שקורה בממשלה, מכיוון שהוא מבין שהממשלה באיזשהו מקום מתנהלת בתוך עצמה, בסוג של מאבקים פנימיים שלאו דווקא משרתים אותם, אלא כיפוף ידיים לכאן ולכאן. עכשיו, אני לא בטוחה שזה משרת את שני הצדדים, דרך אגב, לא את הצד של ראש הממשלה לשעבר, ולא את הצד של ראש הממשלה כרגע המכהן. בשלב הנוכחי, בוא נאמר ככה, כולם בעצם מעשו, ממש ממש מעשו, א', בצורת ההתנהלות הבהמית, אין לי מילה אחרת לבוא ולהגיד, כפי שזה מצטייר בכנסת, בטח ובטח במליאה ובצורת אתגור. ואת יודעת, הדרך שלנו בדרך כלל להסתכל על דברים היא ללכת לטוויטר, כי שם נמצאים העיתונאים, אתה יודע, אתם פורטים נכון. וכולי. ואת רואה את השיח... אגב, על מה שהם מתנהלים כמו בהמות? בהמות זה חיה חמודה, שקטה. זה הרבה יותר גרוע מה שקורה בכנסת. לצערי הרב זה נכון, ואחד הדברים שבעצם כולנו ממתינים לראות מה יקרה, זה באיזשהו מקום איך תקציב המדינה יעבור ובאיזה צורה. עכשיו, כל אחד מהשרים הנוכחים כרגע מנסה להראות שיש לו סוג של אג'נדה של עבודה לפניו כדי לשנות או כדי להכתיב או כדי להתאים את עצמם לתפקיד שהם התמנו לו. הדבר הזה עדיין לא בא לידי ביטוי בראייה הציבורית, זאת אומרת, הציבור עדיין לא חש את זה. ולכן רק אחרי שנעבור את התקציב, אם נעבור את התקציב, נדע האם יש עתיד לממשלה הזאת, כן או לא. כן. תמי, את רואה מצב שהקואליציה הזאת מתפרקת עוד לפני התקציב? אנחנו רואים שחוק האזרחות בסופו של דבר לא עבר. פשרה סביב העניין הזה טרם התגבשה. יכול להיות שהדבר הזה יוביל בסוף לפירוק הממשלה עוד לפני התקציב, או שהדבר הזה לא מספיק חשוב בשביל מרכיבי הקואליציה? טוב, אז אתה יודע למי ניתנה הנבואה, ואני לא נביאה. לא, הערכתך, הערכתך, כמובן. אבל זה בדיוק העניין. בפוליטיקה הכל יכול לקרות. אבל, ופה צריך לקחת את האבל, נשאלת תמיד השאלה מהי האלטרנטיבה. בוא נאמר ככה, אם הממשלה תתפרק, האם לרע"מ יש לאן ללכת? האם לצורך העניין לבנט יש לאן ללכת? עדיין כאשר בעצם אף אחד מהצדדים לא בנה לו את הבייס שלו מבחינת הבחירות הקרובות, אין להם את האינטרס לפרק את הקיים, בטח ובטח לא בתפקידים הנוכחיים, ולכן יהיו הרבה מאוד פשרות על גבינו בעיקר, ובטח ובטח על גבי מה שנקרא הדעות, נקרא לזה האידיאולוגיות, שאנחנו סוטים מהם מדי יום בצורה משמעותית לכאן ולכאן, כדי להשאיר את הדבר הזה עדיין קיים. כן, תמי, ממש לסיום, הנאום של נפתלי בנט לפני יומיים, אני קוראת לו נאום נתניהו, כי... חבר הכנסת ביבי. כן, חבר הכנסת נתניהו, הוא אמר 20 ומשהו פעמים חבר הכנסת נתניהו. חבר הכנסת ביבי, לא נתניהו. כן, זה טוב, בסדר. הנאום הזה, היית מציעה לו לעשות דבר כזה? זה נאום שעושה לו טוב, עושה לו רע, חכם מבחינה פוליטית, מבחינה תקשורתית? תראי, אם הוא השתמש עד כה בגישה הממלכתית של כבוד לנתניהו, הוא ראה שנתניהו לא משחק את אותו משחק. נתניהו נוגס בו, בעצם מערער את מעמדו כראש ממשלה. הטעות שכמעט קורית כמעט לכולנו, שאנחנו רגילים כל כך לבוא להגיד ראש הממשלה בנימין נתניהו, ולא ראש הממשלה נפתלי בנט, או ראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו, יותר מדי חוזרת על עצמה. ולכן... אבל העניין הוא שבנט צריך לגדול. השאלה, בנט צריך לגדול בפני הציבור הישראלי. היום, בתדמית שלו, הוא כל כך קטן, הוא קטן כמו 14%. השאלה, אם זה הדרך לגדול. אבל זה בדיוק העניין. מנהיגות אמנם נעשית לא רק בדיבורים, אלא גם בעיקר במעשים. הדרך היחידה כרגע של בנט להיות נוכח, הוא בעצם להתלהם או להקטין את הצד שכנגד. עכשיו זה משרת אותו. אין ספק שזה משרת אותו. מכיוון שהדרך יש כנראה סגמנט בתוך הציונות הדתית, לא שמתנגד לנתניהו. ראש הממשלה בנט,
טוב, את יודעת, כשאתה מנסה להקטין מישהו, לפעמים אתה גם מגדיל אותו, יכול לקרות לו בדיוק בומרנג, את יודעת, בתקשורת, זה מאוד... אם ראש הממשלה צריך, ראש הממשלה לשעבר צריך עדיין שיגדילו אותו, נו, נו, באמת מצבו קשה. אני חושב שיכול להיות שבתוך הציונות הדתית יש גרעין לא קטן, שהוא יותר מתערב עם החברה הכללית, והוא יותר אנטי נתניהו, ועל הגל הזה הוא רוכב. נגיד שאלה אם זה מספיק. תושבי, כן. חלק מתושבי גבעת שמואל, נגיד. אמרת משהו מאוד מאוד חשוב. בבייס הבא שלו, אנחנו יכולים לראות מצב מאוד מאוד מעניין, שבעצם נפתלי בנט מתמודד על אותה זירה שיאיר לפיד מתמודד. זאת אומרת, זאת לא תהיה הזירה של הקהל המסורתי שלו, הימני, שהוא היה בו, אלא הוא יצטרך למצוא קהל חדש, ומאוד מאוד יכול להיות שהוא בעצם, מה שנקרא, מאמם או מקרקע את מעמדו, דווקא בקבוצה של יאיר לפיד. טוב, תמי שינקמן, יועצת אסטרטגית, תודה רבה על הדברים. תודה, תמי. תודה רבה. תודה, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו אליכם כאן ממשכן הכנסת. אני רוצה להגיד משפט על דברים של תמי שינקמן. אני לא חושבת שהציבור לא מודע למה שקורה בכנסת. אני גם לא מרגיש. והנה, עכשיו אנחנו נדבר עם יאיר מעיין, שיש לו תפקיד מאוד משמעותי, ואני חושבת שכן, הציבור מודע למה שקורה עם הבדואים ועם רם ומועצת השורה ובנט. חושבת שציבור מודע, אבל זו דעתה. יאיר מעיין מצטרף אלינו, הרשות לפיתוח והתיישבות הבדואים בנגב. שלום יאיר. שלום לכולם. יאיר, שלום. כן. טוב, אז אנחנו רוצים לדבר איתך על פרסום אתמול לגבי היישוב ביר הדג' למעשה. לפי הפרסום... ביר הדג'. ניתן את הקרדיט? ביר הדג'. ביר הדג', נכון. ביר הדג'. לפי הפרסום... ביר הדג'. לאט לאט אני... לפי הפרסום ניתן את הקרדיט... לפי הפרסום ניתן את הקרדיט לתמיר שטיינמן מערוץ 12. היישוב, האכיפה לא תעשה ביישוב, למעשה תיפסק ההריסה שם. הפרסום קצת מטעה, אז לא בטוח שכדאי לתת לו את הקרדיט. לא שמעתי. הפרסום קצת מטעה, אז לא בטוח שכדאי לתת לו את הקרדיט. מה האמת? אוקיי, אז מה האמת? האמת ברורה לגמרי שכל הליכי האכיפה ממשיכים ביישוב כרגיל. כל בנייה חדשה מקבלת מיד הליכי אכיפה וצווי הריסה, וגם אתמול חילקו שם צווי הריסה, וגם מחר או בשבוע הבא גופי האכיפה פועלים כרגיל ואוכפים כנגד בנייה בלתי חוקית חדשה. גם המימוש או רק חלוקה של צווים? מבחינת הגרף של בסוף יש גרף של כמה על כמה מבנים נאכפו צווי הריסה, כמה הריסות בוצעו בפועל. איפה אנחנו עומדים בגרף הזה ביחס לשנה שעברה? בביר הדג' יש השנה הרבה יותר אכיפה משנים קודמות. יש יותר ליווי משטרתי, יש יותר תיאום של יותר סיורים שם, ולכן יש השנה הרבה יותר משנה שעברה. עכשיו חשוב להבין, אנחנו נפגשנו עם ועד היישוב ביר הדג' ביום שני. ועד היישוב הגיע נכונה גבוהה מאוד, גבוהה מאוד, לקדם הסדרה של התושבים במגרשים. זאת אחרי תקופה ארוכה של כמה שנים שהם לא הסכימו לקדם את הנושא הזה. ולכן גם רשות הבדואים יזמה שמה תהליך שנקרא אכיפה תומכת הסדרה. התהליך הזה הוא תהליך שדרך בתי משפט, בתי המשפט מוציאים צווים ומפנים את התושבים, מעבירים אותם למגרשים. ברגע שהתקיימה הפגישה והוועד הביאה נכונות לקדם את הנושא הזה בהסכמה, אז עדיף לכולם שהתהליך יתבצע בהסכמה. רגע, רגע, רגע. יאיר, יאיר, עברית אני יודעת, וגם פוליטיקה אני טיפה מבינה. אמרת לי שלא תיפסק ההריסה, עכשיו אתה אומר לי שהגעתם להסדר שההריסה הופסקה. לא, אז לא, אז לא הבנת את העברית. אוקיי. בנייה חדשה הנאכפת על ידי גופי האכיפה, נמשכת כרגיל, נמשך כרגיל מדי יום. אוקיי. ועד היישוב גם קורא לכל התושבים
להפסיק לבנות לא חוקי. אני מאוד שמחה שקוראים לכולם להפסיק לבנות. האם תתקיים הריסה בביר הדאג' או לא? האם כרגע מתקיימת הריסה בביר הדאג' או שמה הדברים הופסקו, ההריסה הופסקה, ולמעשה את זה הם לא ממשים את הצווים? אני חדד של בנייה בלתי חוקית, לא חדשה, של בנייה בלתי חוקית קיימת. אז רגע, יש פה שני סוגים של אכיפה. אכיפה כנגד בנייה חדשה נמשכת כרגיל, וגם מיד שבוע בזה חג, אבל מיד אחרי החג, גופי האכיפה יגידו ליישוב, ויהרסו מבנים חדשים שנבנו שלא כחוק. לגבי בנייה ישנה, בנייה ישנה זה פעילות שאנחנו, רשות הבדואים, יוזמים הליך בנייה לבתי משפט כדי להרוס ולפנות את התושבים לתוך המגרשים. ההליך הזה, המקרים שכבר החלו ההליכים, יימשכו. מקרים חדשים כרגע, אנחנו לא נחדש, לא נתחיל במקרים חדשים. כמה פסקי דין של בית משפט שמאפשרים לכם הריסה קיימים בביר הדאג' שטרם הומשו? יש עשרות תיקים בהליכים משפטיים בבתי משפט, אין עדיין פסקי דין בביר הדאג', ההליך המשפטי הזה לוקח כשנתיים, אני מניח שתוך כמה חודשים יתחילו להגיע פסקי דין, ואז יבצעו אותם. אני בטוח שהרבה קודם אנחנו נגיע להסכמות עם התושבים, לפי מה שסיכמנו עם ועד היישוב ביום שני, הוועד מאוד מאוד רוצה לקדם את ההסדרה ואת ההסכמות, בתוך חודש, חודש וחצי נגיע לאיזושהי מפה שבה יוגדר כל משפחה איפה אמורה לעבור, לאן אמורה לעבור, ואז נתחיל לקדם הסכמים ומעברים. אני רוצה שנייה להעביר, יאיר, אני רוצה שנייה להעביר משהו. אכיפת תכנון ובנייה, תחת מי זה יושב כרגע? תחתכם או תחת משרד אחר? לא, רשות הבדואים לא עוסקת בכלל בנושא אכיפה, אנחנו עושים רק בנושא הסדרת ההתיישבות. האכיפת חוקי הפתחון... אז מאיפה הסמכות שלך, או של השר מאיר כהן, אני לא יודעת, לעצור את האכיפה, בעצם למנוע הריסה? אז זהו. לכן אמרתי, אין אף אדם במדינה שיש לו סמכות כזאת לעצור הריסות, אף אדם. וכל בנייה חדשה, נאכפת ותמשיך לאכף, וכל מי שיבנה בית חדש במושב או בקיבוץ או בעיר או בכפר או בכפר הבדואי, מיד יבואו מהיחידה הארצית, ייתנו לו צו הריסה ויהרסו לו את המבנה. עשו את זה שנה שעברה. עד לפה הבנתי, רגע, היחידה הארצית במשרד הפנים. היחידה לתכנון ובנייה זה במשרד האוצר, להבנתי, זה לא עבר לפנים. אבל... אז משרד האוצר. נכון. האוצר. יאיר, אף אחד לא עוצר את זה. זה נושא חשוב, כי אתה בעצם אומר לי, היום, כמה מבנים לא חוקיים יש בנגב היום? כמה עשרות אלפים. כמה עשרות אלפים, נכון? הערכות מדברות על כמה, 100,000+? זה מספרים דמיוניים, אנחנו מדברים על עשרות אלפים. מספרים דמיוניים, אוקיי, בסדר, אתה לא רוצה להגיד לי את המספר, אוקיי. לא, שיגיד, כמה יש? מה המספר? אנחנו מעריכים את זה בכ-70,000, עשינו... 70,000. יש לי תחושה שיש טיפה יותר, אבל אני הולכת איתך עם ה-70,000. אתה אומר לי על ה-70,000 האלה, בביר הדאג' אנחנו בעצם לא נהרוס. לא, ממש לא, נו. אנחנו כנגד כל ה-70,000 האלה, או יותר נכון להגיד, כנגד, יש לנו 25,000 משפחות שגרות היום בפזורה בצורה לא מוסדרת. 60% מהם אנחנו מקדמים תהליכי תכנון שמסדירים אותם מקומם, זאת אומרת לא עושים אותם אלא מוצאים היתרי בנייה למבנים. רוב התושבים האלה... הבנתי, אז מוצאים היתרי בנייה ולא הורסים. 60% מהאנשים האלה הקימו יישובים חדשים בעצם, זה מה שקרה? לא יישובים חדשים, זה לא יישובים חדשים. יראו, יותר מחצי מהם גרים בתוך יישובי קבע. בעיר רעת גרים כ-10,000 תושבים, בתוך הקו הכחול של העיר רעת, ואין להם יותר בנייה עדיין, כי אין להם עדיין מגרשים מוסדרים. אוקיי. אז אנחנו... כמה נקודות? מסדירים את כל האוכלוסייה בקווים הכחולים, זה תהליך שנקרא... וכמה נקודות יישוב? וכמה נקודות יישוב חדשות מדובר של הסדרה במקום? נכון לרגע זה, אנחנו מציעים לממשלה 3 יישובים חדשים, שאמורים לעלות להחלטת הממשלה בקרוב. אז זה לא מה ששאלתי, אמרת ש-60% אתם מנסים להסדיר במקום. 60, בתוך ה-60% האלה... 60% מהאוכלוסייה זה הכל בתוך מהבניה... היישובים הקיימים, או שלושת היישובים החדשים. אין פה כרגע, ב-60% האלה אין עוד יישובים חדשים. אנחנו בעתיד, בשנה הקרובה, נציע לממשלה הקמה של יישובים חדשים נוספים. זה, דרך אגב, זה על פי המתווה גם של ועדת השופט גולדברג וגם המתווה של בני בגין. רק להזכיר לכולם, הממשלת אולמרט אישרה את המתווה הזה, וממשלת נתניהו אישרה את המתווה של בני בגין. תגיד,
תגיד, שישה מבנים השבוע שביטלתם הריסה, אתה יכול לתת לי על זה פרטים? כן, בוודאי. מדובר במבנים שנמצאים... המבנים נמצאים בשכונת הזיאדנה, שכונת הזיאדנה, הטבע שלה, ממש לפני מתן תוקף, עניין של כמה שבועות, ואנחנו כבר בחודש ינואר פנינו ליחידה הארצית, בחודש ינואר הייתה פה ממשלה אחרת, פנינו ליחידה הארצית בבקשה לדחות את ההריסה מכיוון שהטבע עומדת לקבל תוקף, ואז יוכלו להוציא היתרי בנייה. אכן, תשמע, יאיר, ממה שאני שומעת, הרשות לפיתוח והתיישבות הבדואים, כל מה שהיא עושה זה לדחות הריסות. אגב, השישה מבנים האלה שלא נרסו, זה בדיוק ביום שהמינהלת עברה תחת השר כהן. אז לי זה מרגיש משהו מאוד מוזר בכל ההתנהלות. אני לא יודע, אני מריח פה קונספירציה, אבל אמרתי קודם... קונספירציה? אז אני אשאל אותך ישירות, השר כהן נתן הנחיה לא להרוס מבנים? או להסדיר את ההתיישבות? שנייה, השנה נרסו 3,500 מבנים, נרסו. הבנתי. התערבנו במקרה הזה של זיאדנה, מכיוון שמדובר בטבע לקראת מתן תוקף, ובתוך כמה חודשים יוכלו להוציא היתרי בנייה, ולכן ביקשנו מהרשות האכיפה לא לאכוף, אלא לתת דחייה בכמה חודשים. זאת אומרת, יש החלטת ממשלה שמבנים לא חוקיים צריכים להרוס, אתם רשות, הולכים לרשות שיושבת במשרד האוצר שממונה על האכיפה, ומבקשת מהם לא להרוס. אני מבינה נכון? לא, את מבינה לא נכון. אוקיי, אז תסביר לי. היועץ המשפטי לממשלה, וגם בתי המשפט במדינת ישראל, כולם קבעו שבית שיכול להוציא היתר בנייה בטווח הנראה לעין, זאת אומרת בתוך כמה חודשים, לא עושים אותו, אלא נותנים אורכה לתושב שיוכל ללכת ולהוציא היתר בנייה. זה מדיניות של בתי המשפט ושל היועץ המשפטי לממשלה, וכולם פועלים על פי המדיניות הזו. אוקיי, אז זה לא מדיניות הממשלה, זה מדיניות של יועץ משפטי לממשלה, אני עושה את ההפרדה ברשותך, אבל אני אשאל שוב, השר כהן נתן הנחיה להפסיק הריסה של מבנים? ממש לא, ממש לא, להפך. השר כהן לא התערב בשום דבר מאז שעברה הרשות לתחתיו לפני כמה ימים? ממש לא, לא. ממש לא, אוקיי. ויש הסכם קואליציוני, בהסכם הקואליציוני כתוב במפורש, אכיפה מנהלית כנגד בנייה חדשה שנבנתה החל מינואר 21, תימשך כרגיל, זה כתוב בהסכם שגם רק חתומים עליו, כתוב שגם בנייה על תשתיות גם תיארס, וכתוב שגם אכיפה תומכת הסדרה גם תימשך. זאת אומרת שכל הפעולות שאנחנו מבצעים אותן, הם בדיוק בהתאם להסכם, ולא נתנו הנחה מאף גורם בממשלה לעשות שינוי במדיניות, להעת הריסות, לא להעת הריסות, הכל נמשך. עסקים כרגיל, אנחנו גוף מקצועי, פועלים באופן מקצועי, אנחנו לא יודעים לעצור הריסות, כי אין לנו סמכות כזו. מקרים חריגים ביותר שבו אפשר להוציא יותר בנייה. אבל אתם כן הולכים להסדרה. אתם כן הולכים להסדרה. זה בדיוק התפקיד שלנו, להסדיר את ההתיישבות של הבדואים. אמרת איזה נתון אנחנו מקודם, אנחנו צריכים לסיים, 3,000, אז ממש לסיום, שאלה אחרונה, כן. 3,500 כן. הריסות היו של בנייה חדשה, כמה, נבנת, כמה כן. בנייה חדשה נבנתה בפועל? לפי המדידות שלנו, יש בשנה פחות, אחרי כל ההריסות, נשארים כמה מאות מבנים שלא נהרסו בשנה. ודרך אגב, בשנה היה במעל 4,000 מבנים חדשים שלא נהרסו. זה הלך וירד, והיום זה פחות מ-800 מבנים בשנה, שבסך הכל זה 80% מהבנייה החדשה, בין 90% נהרסת. חשוב לציין גם ש-92% מההריסות, ההריסות העצמיות, זאת אומרת, התושבים בעצמם מפרקים את המבנים ולא מגיעים לפירוק ולהריסה בכוח. אציין גם את הדבר הכי חשוב, רשות הבדואים מתכננת היום 150,000 יחידות דיור, מעל 100,000 מהם כבר מאושרות, ואנחנו בפיתוח של 7 עיירות, 11 יישובים, מדובר פה על עשרות שכונות שכולם בפיתוח, כדי לאפשר 25,000 משפחות בדואיות שנמצאות הן בפזורה, ועוד עשרות אלפי משפחות שהן רוצות לרכוש מגרשים בריבוי טבעי, שיהיה לכולם פתרון מגורים חוקי ומוסדר עם כל התשתיות טוב. שצריך. יאיר מעיין, הדברים ברורים, תודה שעלית אלינו ותודה שענית על כל השאלות, מעריכים מאוד, תודה. תודה רבה. טוב, מצטרף אלינו באותו עניין, חבר הכנסת ארבל משץ, שלום. הרב. שלום, שלום וברכה. כבוד הרב, משה ארבל, כן. מה העניינים? מודאג מאוד. תשמע, יאיר מעיין פה מספר לי דברים, האמת, שפו שהוא באמת ענה על כל השאלות, אבל גם שישה מבנים באיזדנה, זה נקרא, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, וגם אתמול הפרסום לגבי ביר הדאג', הוא אומר לי, בנייה חדשה תאכף, אבל מה לגבי הפנייה הישנה? אני בנושא הזה ספציפית פניתי למבקר המדינה בדרישה ברורה
חייבת להיות הפרדה בין רשויות האכיפה, שרשות האכיפה של בנייה בלתי חוקית נמצאת במשרד האוצר, הייתה בעבר תחת מנהל התכנון ונשארה במשרד האוצר, לבין גורמי הסדרה, מנהלת הסדרה שהיא חשובה. אז רגע, אני רוצה להעביר, כי אמרתי את זה גם ליאיר, ואולי לא כל הצופים בלופ של הדבר הזה, כי זה מורכב. הם לא יכולים לאכוף הריסה, כלומר הם לא יכולים, חד משמעי. זה רק משרד האוצר. נכון מאוד, הם גם לא יכולים לתכנן, יש כאן תהליך ברור שהסמכות של אכיפה, אכיפה דיני תכנון ובנייה נמצאת במשרד האוצר, מנהלת, היא גורמת תכלל שאמור לייצר איזה שהם תהליכי תכנון, אבל שיקול הדעת באכיפה אמור להיות חף משיקולים פוליטיים, חף משיקולי תכנון גם. כי בסופו של דבר מסתכלים באשר הוא שם. נכון להיום, בניין ספציפי בנוי ללא היתר, החליטו גורמי האכיפה להרוס אותו, הוא צריך להרס. זה שמתכננים לבנות בהמשך בניין... השבוע חזרתי מאלת, כן, עם המשפחה. נסעתי בשתי דרכים, פעם אחת במצפה, פעם שנייה דרך הרד. כמות הבנייה הבלתי חוקית שאני ראיתי, זה פשוט מטורף, זה לא... אני לא יודע מה הקשר בין המספרים לבין מה שראיתי בפועל. זה בקנה מידה עצום. אגב, הוא אומר 70 אלף מבנים. אני מכירה קצת יותר. הרבה יותר. הרבה יותר, חד משמעית. אז תסביר לי מה קורה פה. כי הוא אומר שהשר לא מתערב, אני מאמינה לו. שאלתי אותו אם השר יתערב, הוא אמר שהוא לא יתערב. אני, לצערי הרב, רואה כאן באמת מציאות עגומה של מסירה, באמת מסירה של כל הנכסים היקרים ביותר למדינה הזו, לזרועות רע"מ, ולא פחות מחשוב מזה, בואו לא נשכח, אתמול קרה דבר בכנסת, מונתה לחברת ועדת החוץ והביטחון, גברת בשם אבתיסאם מראענה, ששופט בבית משפט העליון, אמנם בדעת מיעוט קבע, שבשל היותה תומכת טרור, היא לא יכולה להיות חברת כנסת בכלל. כן, השופט מי. והיא מונתה להיות חברה בוועדת החוץ והביטחון, ממלאת מקום וחבר, זה אותו דבר, היא נחשפת לכל הסודות של מדינת ישראל. לדעתי, זה אירוע טראומטי למדינה. אנחנו לא מבינים אפילו את סדר הגודל. בואו לא נשכח שאז ממשרה ברח לנו עם נתונים ומידע ונמצא אי שם. באסל גטאס ישב בכלא. אנחנו צריכים להבין, יש פה אירוע של התרסה, של לשים תומכת טרור כחברה בוועדת החוץ והביטחון, והכל בשם שיירה לאדם עם 6 מנדטים שיוכל לקיין כראש ממשלה. אני לא מבין את זה. תגיד, אז שמעת שיש חבר כנסת בכחול לבן שהוא אומר שצריך לעודד ילודה של 2 ילדים במשפחה? אני לא נורווגי, אני כבר לא כאן. אני כאב ל5 ילדים, אמן, רוצה לומר לו, זה ברכה. אני גם מציע לו ללכת ולקרוא את המאמר של מייקל אייזנברג בירחון של קרן תקווה, שהוא כלכלן. והוא כתב דווקא על המודל הכלכלי של ילודה של משפחות ברוכות ילדים. יש בזה הרבה מאוד יתרונות כלכליים, ותפיסות עולם כאלה מלמדות הרבה מאוד על הממשלה שנמצאת פה. תגיד, חבר כנסת ארבל, יש לי שאלה שאני לא מצליחה לקבל עליה תשובה. שאלתי גם לפני יומיים את ראש מועצת עומר בעניין הזה. למה לרם היה כל כך דחוף שהמינהלת תעבור תחת השר כהן? אני הייתי מציע... זה היה אצל אורנה ברביבאי, וזה עבר לשר כהן. הוא נמצא חצי קומה מעלינו, אני הייתי מציע לקרוא לו. כן, אני אשמח שיענה לי על השאלה הזאת. ואותי זה הרבה יותר ממחשיד. לא סתם, ולא סתם באמת, אנחנו רואים כאן תהליכים פוליטיים שמתערבים בסמכויות רשויות אכיפה, קוראים כאן דברים חמורים מאוד. השר כהן, אבל הוא מהדרום בעצמו. זה כן, נכון, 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 נכון. ראית, כאילו הוא נכון. חווה את המציאות הזאת. איש דימונה, נכון. איך אתה מסביר את זה? אני מציע לשאול אותו. אתה ממשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. אני ממשיך לעקוב, אני גם אתקן אתכם בתשובת המבקר לי כשתינתן, ואני רץ להצביע. הפנייה למבקר, אתה צריך לרוץ להצביע, רגע במשפט, הפנייה למבקר? הפנייה למבקר המדינה הייתה לבדוק את המעורבות הפוליטית בשיקולי דת, באכיפה. זה כמו שמנהל אגף במשרד ממשלתי יפנה למשטרה ויגיד לה, טוב, היום את לא אוכפת עבירה פלונית. זה לא יעלה על הדעת. מדהים. הדבר הזה לא הגיוני. רשויות האכיפה אמורות להיות ניטרליות מכל מעורבות פוליטית, והנה אנחנו רואים מול העיניים פוליטיקאים שמנחים את רשויות האכיפה. אתה תבדוק את זה באמצעים הפרלמנטריים העומדים לרשותך. פנה למבקר. פניתי למבקר המדינה. לי כשתוקם ועדה לביקורת המדינה, אני גם מבקש ליזום שם דיון. הנושאים האלה הם בליבת הדמוקרטיה, ולשמאל מותר הכל לצערי. חבר הכנסת משה ארבל, תודה רבה. תודה לך. תודה רבה. טוב, אנחנו רוצים לדבר עם אריאל קנה איתנו. שלום, כתב מדיני ישראל היום. שלום חברים.
טוב, בוא נדבר קודם כל על העניינים, על כך של לראש הממשלה בנט לא יהיה ייעוץ או יועץ שבענייני תפוצות. פרסום שלך היום? כן. אז נכון, זה סיפור שהבאנו הבוקר בישראל היום. מקובל היה אצל רוב ראשי הממשלה, מיטב היכרותי, רן אולי אתה תזכור יותר טוב, כל ראשי הממשלה, ככל שאני זוכר, החזיקו בין גלריית היועצים שלהם, יועץ לענייני תפוצות, כלומר, אדם שהתפקיד שלו זה לשמור על קשר בין ראש הממשלה לבין הקהילות היהודיות בחו"ל בכלל, בארצות הברית בפרט. התפקיד הזה הוא לא רק כי ראש ממשלת ישראל נחשב לראש ממשלת העם היהודי, אלא גם משום של הקהילות היהודיות, למעשה בכל מדינה יש כוח פוליטי במדינות שבהן הם גרים. ראש הממשלה בנט, מסיבות שאני לא הצלחתי להבין אותן, החליט שהוא לא ממנה יועץ תפוצות, אלא משאיר את התחום למשרד התפוצות, אני לא יודע. צריך להגיד פה שברור שזה טוב שיש משרד תפוצות, זה אומר שהממשלה מטפלת בעניין. אבל מה שהממשלה עושה כגוף מול היהודים בחו"ל, זה לא בדיוק מה שעושה ראש הממשלה מול היהודים בחו"ל. ולכן, כי הרבה שאלו אותי, מה יש את המשרד, מה צריך את היועץ? צריך את המשרד? אתה יכול להסביר לנו מה ההבדל? מה ההבדל בין התפקיד של היועץ במשרד ראש הממשלה לבין המשרד היהודי? כן, אז אני אומר כך. משרד התפוצות, שזה אגב, מי שיזם את הקמתו, הוא נפתלי בנט, וכשהוא נכנס לקואליציה הראשונה של נתניהו וגם השנייה בנט, ממש זה הייתה אג'נדה שלו. היה לו מאוד חשוב לשמר את המשרד הזה, והאיש שלו, דביר כהנה, ממש עד לאחרונה ניהל את משרד התפוצות, ככה שיש פה איזשהו שינוי אג'נדה שאני, שוב, אני לא מבין אותו. בכל מקרה, משרד התפוצות זאת פעילות ממשלתית. למשל, הנה ראיתם עכשיו יצאה משלחת עם שר התפוצות לאזור של האסון בפלורידה, זה ייצוג של ממשלת ישראל. זה דבר אחד. יש דברים פרטיים שראש הממשלה עושה. למשל, אנחנו יודעים שבנט אמור לצאת לארצות הברית בקרוב. עם מי הוא נפגש שם? עם מי חשוב לו להיפגש שם? אלה דברים שלא נחמן שי אומר לו. זה דברים שמתנהלים ספציפית בתוך הלשכה הספציפית של ראש הממשלה. אריאל, אבל בוא נסדר את זה מבחינה פוליטית ברשותך. משרד החוץ בידיו של לפיד, משרד התפוצות בידיהם של מפלגת העבודה, נחמן שי, השר נחמן שי. כלומר, נפתלי בנט למעשה את כל ענייני החוץ והתפוצות מסיר מעליו לצורך העניין, כי תתקן אותי היום ככה לפי התפיסה וההבנה שלי, ראש הממשלה של מבחינה חוץ ומדיני, זה לפיד. טוב, אני לא יודע אם הייתי אומר את זה עד כדי כך, כי ראית שבנט הייתי מנהל שיחות עם מנהיגים בעולם כמעט על בסיס יומיומי, אבל הנקודה שאת אומרת, יערה, בעיניי, היא באמת מחזקת את הצורך של בנט ביועץ משלו. כי אם משרד החוץ, כמו שאמרת, בידי המקביל שלך, ראש הממשלה החליפי, שהוא חזק לפחות כמוך, ואם משרד התפוצות, כמו שאת אומרת, בידי שם ממפלגה אחרת, אז הצורך ביועץ שלך כראש ממשלה, כשאתה ראש ממשלה חלש עם 6 מנדטים, החיוניות של יועץ כזה בעיניי גדלה, ולכן התמיהה, ואני ביקשתי תגובה ולא קיבלתי, למה הם לא ממנים את היועץ הזה, בעיניי התמיהה גדלה, וצריך לומר, זה לא רק אני שואל, אלא ברגנים היהודים, קרן רודרמן, מכון ראות, גופים שעוסקים שנים רבות ביחסים, בעיקר עם קהילות בארצות הברית, הם אלה שמותחים ביקורת על החלטה של בנט לא למנות יועץ לתפוצה. אז אם אני מסכם, הערכה שלך היא שמדובר פה בנגזרת של ההסכמים הקואליציוניים שהגיע עד רמת הכברת של ראש הממשלה, מי הוא ימנה בתור יועץ ואיזה משרות יישארו שם ללא מינוי? לא, אני דווקא חושב שלא, אירן. אני חושב שזאת החלטה פנימית, אני גם מבין שזאת החלטה פנימית בלשכת ראש הממשלה. אני בדקתי מפלגת העבודה, אומרים שהם לא התעסקו עם העניין הזה, וזאת לא דרישה שהם העלו. למיטב הבנתי, זה עניין בתוך לשכת ראש הממשלה. ושוב, סיבותיהם עימם, אנחנו לא יודעים מה הסיבות האלה. כהנה, יש לנו חצי דקה, אז ברשותך, דברים שאתה מפרסם לפני שעתיים, הליכוד אומר על ליברמן, קופת המדינה נמצאת בידי האיש המושחת בתולדות ישראל. תראי, ראש הממשלה לשעבר, בנימין נתניהו, איך אומרים, בשיחות סגורות, מעלה תמיהה שאני עוד לא שמעתי תשובה לה. הרי בישראל ביתנו לא קרה שום דבר בלי אישור של ליברמן. איך יכול להיות שפאינה קירשנבאום עשתה את כל הדברים הנוראים שהיא עשתה, וליברמן לא ידע, ולא נחקר, ולא נבדק? אלה שאלות מאוד גדולות, כן. שאני חושב שבצדק נתניהו מעלה אותן. אולי המשטרה או הפרקליטות יסבירו לנו יום אחד. אתה מסכים איתי שיש פה איזו שתיקה תקשורתית מוזרה? כלומר, מעבר לפרסום הלקוני? אוקיי. חד משמעי. זה מעניין. חד משמעי.
מעניין מה קורה אם זה היה קורה בליכוד, או בציונות הדתית, או בש"ס, מה קורה אם זה היה בש"ס? מעניין. חד משמעי, ממש דקה לפני שעלינו, שהעליתם אותי לשידור, אני רואה ציוץ של איילה חסון. איילה חסון כותבת שהיא לפני מספר שנים, יחד עם כתבת נוספת בערוץ הראשון עוד בשעתו, העלתה, הם אלה שחשפו בעצם את הפרשיות, שליברמן, מאותו רגע ככה היא כותבת, ליברמן לא מדבר איתה. כן, אין ספק שיש פה, שיש פה שתיקה תקשורתית, שיתוף פעולה בין הגופים הידועים, גופים מסוימים בתקשורת מול המערכת המשפטית, ועיתונאים שלא הולכים בתלם ולא מיישרים קו עם המערכת, כמו שאתם רואים, חוטפים וכמו איילה חסון, אני מתכוון, חוטפים ומותקפים, והתוצאות, אנחנו רואים, פאינה קירשנבאום משלם את המחיר שכנראה מגיע לה, השאלה אם לא צריכים להיות מעורבים או מואשמים אחרים בפרשה. אריאל כהנה, תודה רבה, כתב מדיני ישראל היום. תודה רבה. תודה רבה, אריאל. אנחנו צריכים הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו אליכם. ערן, אני רוצה קודם כל להציג בפניך את מוטי אוחנה. שלום מוטי. שלום, פעיל, חבר מרכז ליכוד, אפשר להגיד גם, נכון מוטי? נכון, נכון. טוב. קודם כל נראה את הציוץ, דברים שאתה כותב היום. נגיד גם שלפני כמה שבועות כתבת מאמר לעיתון הארץ על המשבר בין הליכוד לבין הציונות הדתית. לבין הציונות הדתית, נכון. לפחות האליטה של הציונות הדתית, ובוא נגיד מה שקרה, מה שכתבת היום בטוויטר, אני חילוני גמור, אבל בלי החרדים, הספרדים והאשכנזים לא תהיה פה יהדות. בלי יהדות אין מדינה יהודית, בלי מדינה יהודית אין מדינת ישראל. קיצר, שילמדו תורה כמה שצריך, מי שלומד תורה אני שמח להפריש לו ממס ההכנסה שלי. מה הכוונה מוטי? למה הלכת למקום הזה? תראי, יש ציוצים שאני מציית שיש אחרי מחשבה. יש את הציוצים, יש למשל את המאמר בעיתון הארץ שישבתי וחשבתי וכתבתי. זה מה שנקרא ציוץ מהלב. אני לא יכול להסביר לך ולהגיד לך, תשמעי, חשבתי לפני. זה משהו שעלה בתוכי ישר, באותה שנייה כתבתי את זה. וכן, אני חילוני גמור. המצווה היחידה שאני עושה זה קידוש בשבת. חוץ מזה שום דבר. אבל אני קודם כל יהודי. אני חי במדינה שאני חושב שאם היא לא תהיה יהודית, היא לא תהיה. והמדינה לא תהיה יהודית אם לא יהיו פה חרדים, יכולים להגיד מה שרוצים. את תיסעי לארצות הברית ותראי את ההתבוללות. פה מי שמחזיק את היהדות בסופו של דבר זה החרדים, הלימוד תורה. לא החרדים, בוא נגיד הלימוד תורה. זה הדבר הבסיסי. אין עוד סוגים של יהודים במדינת ישראל שתורמים למדינה היהודית ובישראל? בוודאי שיש. אין התבוללות פה בארצות הברית, פה יש פה רוב יהודי מוצק, והרבה עשייה יהודית גם מחוץ למגזר החרדי, לא? יש, תראה, יש הרבה יהודים ויש הרבה עשייה יהודית, אבל אין כמעט לימודי תורה. לא תמצא כמעט בשום מקום לימודי תורה בתוך המדינה. עכשיו, אולי אני מוכן להתווכח על זה, אבל לא... בציונות הדתית יש בתי מדרש, מכינות, יש לא מעט, אפילו בציבור החילוני יש כמה בתי מדרש. נכון, יש בציבור החילוני כמעט שאין. בוא נאמר, מהציבור החילוני, ממנו היהדות לא תימשך, היא תלך ותיעלם. בואו נאמר, אני לא מאלה שיחזיקו את היהדות, בואו לפחות את קיום המצוות בה. עכשיו, יש את הציונות הדתית, וכבודה במקומה מונח, אבל מה העניין עם החרדים? מה קרה? אנחנו נותנים פה מיליונים ומיליארדים למספסד... אני למדתי מזרחנות והיסטוריה באוניברסיטה העברית. אתה יודע כמה סבסדו אותי? אתה יודע שלא עבדתי במקצוע הזה אפילו שעה ביום? למדתי את זה בשביל ההנאה שלי. אז אנשים לומדים תורה. יכול להיות שהמיליארדים הלכו לאותם מקומות שמדברים את השפה שאתה למדת באוניברסיטה העברית. לא למדתי שפה מיוחדת. תאמין לי, באוניברסיטה מלמדים אותך בעיקר. במזרחנות לא לומדים ערבית במזרחנות? לומדים ערבית, אבל אתה יכול גם ללמוד ערבית היום באפליקציות. אתה לא חייב לבוא לאוניברסיטה כדי ללמוד ערבית. מוטי, אולי אתה יכול לחבר לי כמה נקודות? יש תחושה, אני נמצאת בתחושה המון שנים, שיש שנאה מאוד גדולה לציבור החרדי בישראל. אתה יודע, מסתכלים אפילו על התקצוב הזה של 18,000 משפחות אברכים, מדובר ב... יש הערכות שמדברות על 150 מיליון, יש הערכות שמדברות על קצת יותר, אבל לא משנה. צריך להגיד שבמושגים של תקציב מדינה זה לא הרבה כסף, זה אפילו גרושים, בטח לעומת הכסף שעובר עכשיו לרם עם המיליארדים, העשרות מיליארדים.
מאיפה מגיע, ואתה חילוני תמיד על עצמך, אני מעידה על עצמי שאני מסורתית, מאיפה מגיע השנאה הזאת לציבור החרדי? תראי, אני יכול להגיד לך שהייתי שם פעם, אוקיי? וגם הצליחה על איזה שינוי מסוים. השנאה באה בגלל חוסר ההבנה הבסיסי. אני רוצה לספר לך סיפור קטן. פעם כן. לקחתי טרמפ בגבעת מרדכי, בצומת גבעת מרדכי, בחור מישיבת חברון. והיה לי איתו איזושהי שיחה. ואז הוא אמר לי, תגיד, מה אתה חושב שאכפת לנו אם אתה נוסע בשבת, לא נוסע בשבת? אנחנו בעבר, שהיינו בחוץ לארץ, אבות אבותינו, כולם היו חרדים, אז לא הייתה לנו בעיה. לא היה לנו על מה לשמור. פה הלימוד שלנו זה לשמור על היהדות. אנחנו מרגישים כשומרי היהדות. כי אם אנחנו לא נלמד תורה, לא תהיה יהדות. ואני חושב שהוא, זה היה לפני איזה 3-4 שנים, ואני חושב שהשיחה עם הילד הזה של 10 דקות, הורידה לי הסימון מסוים, ואמרתי, איפה אני נמצא? באמת, הבחור הזה צודק. אני, יש לי 4 ילדים, הם חילונים. אחד אולי מניח תפילין, אחד זה, הם מאמינים, כולם מאמינים, אבל ההתנהגות, היום-יום שלנו, היא חילוניות גמורה. ואם יש קבוצה שהיא לא גדולה, ולא מוצאים עליה מיליארדים, אני מבטיח לך שעל קבוצות כדורגל בשנות ה-80 בהסתדרות הוציאו פי 10 מאשר הוציאו עליהם. כסף של תגיד, הציבור. תגיד, אתה יכול לתת לי את הגורם אולי המרכזי במדינת ישראל לפי התפיסה שלך שגורם לשנאת החרדים הזו? אני חושב כל התעמולה הזאת שהחרדים זה חבורה של בטלנים שלא עושים כלום, מוצצי דם, שלוקחים הכל ולא נותנים כלום. אבל מה, אנשים לא רואים? לפעמים אני משתגע, לא, תסתובבי במגן דוד. חלק נכבד חרדים. תראה, תראה בירושלים. אני חי בירושלים, אתה תמצא בירושלים מאות אלפי חרדים עובדים. מה, אין חנויות של חרדים? תן לי את הגורם, תן לי, מי עושה את התעמולה הזאת? יד שרה. יד שרה, הגורם המרכזי לדעתי זה אני לא רציתי פה להיכנס לפוליטיקה, אבל אני אכנס. הגורם המרכזי חבר מרכז ליכוד, בכל זאת, אתה יכול לחתור בפוליטיקה. אוקיי, אבל הפעם באתי לא כפוליטיקאי. אבל אתה מהלב, אתה אומר. כן, אבל אני חושב שיש איזושהי תעמולה בשמאל, מה שנקרא הפרוגרסיבים, הליברליים, שרוצים, וזה מתחבר למשהו פוליטי ששאלתם. זה מתחבר למאבק שיש היום, לדעתי, בין מדינה ישראלית למדינה יהודית. אני תמיד, אני חושב שאני אהיה, ואני אשאף, ואני אעשה את הכל, שאנחנו נהיה מדינה יהודית, יהודית דמוקרטית, אבל יהודית, לא ישראלית. כי אם להיות מדינה ישראלית, אז אני יכול גם להיות אזרח שוויץ, יהיו לי תנאים לא פחות טובים. אם אני לא חי במדינה יהודית, אז לא עשיתי כלום בהקמת המדינה הזאת. יהודית וישראלית לא חייב להיות אחד נגד השני. אבל זה כך. הישראלים, אם אתה רואה מי שמייצר פה את החוצץ. זה נוצר ביחד, מדינה יהודית ודמוקרטית. אם תבדוק, כל אלה שרוצים את המדינה הישראלית, זה תמיד בא על חשבון היהודית. אז מה קרה? אז יש כמה חבר'ה שלומדים תורה, שתקחו, שאולי נעשה קצת ציורים, פעם הייתי בישיבת חברון. תראו איך האנשים לומדים שם, מהבוקר עד הלילה, אני לא יודע, אני שאני בא לשם ואני מציץ, הלב שלי מתרחב. אז אני לא מבין את אלה שהלב שלהם מתכווץ כשאנשים לומדים תורה. לא ברור לי העניין. לא ראית אותם חיים במותרות שם, בכלל לא. רוב החרדים פה בירושלים, אתה רואה אותם, הם חיים בעוני גדול. והם בשקט יכלו ללמד, לוותר על לימוד התורה וללכת לעבוד. עכשיו, שלא יספרו לי ציפורי לימודי הליבה. בשביל להיות צבאי לא צריך לימודי ליבה, ולהיות תפסן לא צריך לימודי ליבה, ולהיות רצף לא צריך להיות לימודי ליבה. וקודם היה לכם נושא של הבדואים, אם תעשו שם סיור, לא תמצאו שם לא לימודים ולא ליבה. אבל אתה לא רוצה ש הרבה תקציבים שעוברים. שמי שכן יכול לעבוד ולא יכול ללמוד, הרי לא כולם יכולים לשבת וללמוד כל היום באוהלה של תורה, שלא יהיו לו את הכלים כן להתפרנס בצורה קצת יותר מכובדת. אני חושב שאני יש להם. קודם כל, אני אגיד לך, דבר ראשון, מי שלא לומד תורה, צריך לעבוד או להתגייס ולעשות הכל. דבר שני, אני מאוד מאוד מאמין שזה צריך לתת אותה כלים, אבל אם לא ילמדו אותו את המקצוע. אז אני אגיד לך, אני מאוד מאמין בחירות האדם. האדם צריך להחליט על גורלו. פה אני מחליט על גורל ילדיי, הם על גורל ילדיהם. מדינה לא צריכה להגיד לבן אדם מה ללמוד ומה לא ללמוד. תאר לעצמך רגע שאני, כל מה שהיה לי זה לימודי מזרחנות. נו, איזה כלי גדול זה בשביל להשתלב בחיים?
עזוב, זה הכל פרופגנדה ותעמולה. מוטי, תודה רבה לך ותודה שהגעת לאולפן. תודה רבה, מוטי. תודה רבה לכם. אני אגיד לך עוד משפט קטן. דיברנו על התקציבים וכו' וכו'. אני אגיד לך ככה. אותי בכיתה ז' נוחת לקחו לפגוש ערבים ישראלים. אמרו שצריך לקיים דו-שיח וכו'. אני עד היום זוכרת שכל הציורים, אמרו לנו לצייר ציורים, כל הציורים שהם ציירו זה דגלי אש"ף ופלסטינה גדולה ובלה בלה בלה וכל הדבר הזה. אנשים יוצאים בהלם מרמת השנאה נגד הציונות. את החרדי הראשון שהכרתי, שפגשתי בחיי, חוץ מהמשפחה שלי, זה אחרי הצבא. אף אחד לא לקח אותי לפגוש חרדים. אין פה שום ניסיון במערכת החינוך ובכלל בציבוריות הישראלית לייצר חיבור בין הציבור החילוני מסורתי לבין הציבור החרדי. וזו שערורייה אחת גדולה, וזה מביא לנו את התעמולה התקשורתית ואת השנאה נגדם וכל הדבר הזה. אני מוטי בעניין הזה. צריך לשמור על האוצר היהודי, ולומדי התורה שומרים על האוצר היהודי. אנחנו נצאים עכשיו להפסקת פרסומות. מיד נחזור. חזרנו אליכם, עורכת הדין טלי גוטליב. אחת הנשים העוצמתיות בעולם המשפט הישראלי. אופה, טלי, נו, מה נגיד? אני מעדיפה שתגידי גם שאני רזה וגם יפה, מעדיפה. סתם שתדע. מעניין מה השופט מינץ חושב עלייך היום. נורא, הוא התגבר. חברים, הוא התגבר, אסור לנו לחשוש. אני אספר לך משהו, תשתפו אותם. מעולם הדין הזה לנו של עורכי הדין. תקשיבו, חברים. אני באה אתמול לבית משפט עליון, לא פחות ולא יותר, באמת לאיזה דיון חסר חשיבות, אני חייבת להיות כנה. שופט שלא מרים את העיניים מהדפים, לא מסתכל על הלקוח שלי, לא עליי, וגם לא על הטובת, זה לגמרי לא אישי, זה פשוט סגנון. אז העליתי איזשהו סרטון שבו תהיתי, באיזה עוד מקום בעולם, שופט, שהוא פקיד שנותן שירות, לא מסתכל על האנשים שהוא מכריע בעניינם. אני מניחה שזה הגיע אולי... כשטלי אומרת שהיא תהתה, תדעו לכם שהיא נכנסת ב-180 מעלות, ב-180 כמה, סליחה. לא, אני אומרת עוד פעם, אני לא פוחדת ולא חוששת, ואני גם לא חושבת שזה דורש משהו גדול, חוץ מבאמת לשתף אנשים אחרים באיך זה מתרחש ואיך זה צריך להתרחש. וכן, כל אדם מאיתנו, מכל מלמדה השכלתי, גם אני קוראת את עצמי לסדר, וגם אני עושה על עצמי בדק בית, וכך נכון כולנו, שופטים, אנשים, באשר אנחנו, בכלל לא משנה. כולנו טוב, בני אדם. טוב, טלי, בואי נדבר על חוק יסוד שמקדם שר המשפטים, שר, הגנה על זכויות. בחיות כפיים סוערות. אני ממש... רגע, אני חייבת להגיד לך, החוק הזה יצא בהצהרות לתקשורת, ראיתי את זה כמעט בכל מקום, אבל החוק עוד לא התגבש אפילו. כלומר, אנחנו עדיין לא יודעים... תקשיבו לי טוב. חבר'ה, גדעון סער הבין מה הוא צריך לעשות. הוא הבין שהוא צריך לספק כותרות פומפוזיות, מעולות, שאין שום סיכוי שהן תתרחשנה ותתממשנה ותתפסו אותי במילה. למה, טלי, למה? זה מוקלט עכשיו. למה את אומרת את זה? זה בסוף יוזמה שאמורה להגן על הזכויות של האזרחים שאת מייצגת. אז בואו אני אגיד לכם, מי שמגן על האזרחים שאני מייצגת, זה אני כסנגורית וחבריי הסנגורים, שבדם יזע ודמעות, בפסיקה ובמלחמה, עד בתי המשפט העליון, בתיקים רבים, הובלנו לכך שיש ראיות שנפסלות, ושוטרים לא יעשו מה שהם רוצים בחקירות, וישמרו בדקדקנות על זכויות אסירים וחשודים. היוזמה הזו... והחוק הזה, החוק הזה בא להרחיב את ההגנה הזאת. כמו שפעם דיברו על אכיפה בררנית, והתחילו להשתמש בזה, ואת משתמשת מצוין על הכוחות שלה. זה כלי שיכול לעזור. אנחנו הסנגורים המצאנו והרחבנו טענה שנקראת טענת הגנה מן הצדק, לא המחוקקים, לא חברי הכנסת ולא השרים. אני רוצה לומר לך דבר אחד. אחד, אני הראשונה שבעד יוזמות חקיקה מבורכות וטובות, והיוזמה הזו היא מעולה. אחד, אין בצורך. כשמגיע, מגיע, לא? רגע, לא, זה לא מה שמגיע. טוב, הפסקתי לשמוע את טלי, אני מקווה שתכף זה יתחדש. מאוד מאוד מעניין לשמוע מה יש לה להגיד. כן, אבל... נגד יוזמת חוק שאמורה לעזור לה ולא לקוחות. הנה, רגע, טלי איתנו שוב. אני מנסה להבין גם... כן, טלי. כנראה מאמינה שזה לא יקרה. כן, הפסקתי לשמוע אותך, טלי, אז תמשיכי. אז אני אומר לכם ככה, תראו, הצעת החוק היא מבורכת, אבל כדי להפוך הצעת חוק לחוק, זה עובר מסע כמעט בלתי אפשרי. זה צריך להגיע לוועדת השרים לחקיקה, זה צריך לעבור לגיבוש דרך חוק. זה צריך לעבור את אישורם של כל חברי הקואליציה, ואיך אני אומר בזהירות, הנה אני מוקלטת, הסיכוי שזה יקרה הוא קלוש, ולכן אני אומרת לכם כאן שאנחנו הסנגורים, עורכי הדין למודי הקרבות, מובילים את בתי המשפט,
בתיקים מאוד מאוד מורכבים, לקבל וליצור פסיקה ששומרת על זכויות אדם באשר הם. אני הראשונה שאשמח שחוקים כאלה יתממשו ובאמת יעברו. לצערי הרב, תשמעו חברים, בדיוק, הרבה עבירות קומפוזיות של שר, גם הסיפור עם עמותות... מה? הפיצול. הפיצול היועמ"ש, אגודות עותמניות, שתהיה שקיפות, שאני סופר בעד הסיפור הזה, בואו נראה אם זה באמת קורה, וגם פירות העץ המורעל. זה, כן. בואו נראה את הממשלה ההזויה הזאת מצליחה לחוק הזה. זה פירות העץ המורעל. לא, פירות העץ המורעל לגבי ראיות. כן, זה זה. אני לא יודעת, זה אולי נכנס פנימה, אבל... זה. אבל מעניין אם השר באמת לעשות את... לא נכנס, טוב. אני רוצה לדבר איתך גם על פאינה קירשנבאום. מסכנה, בדיוק העליתי סרטון. שאם את מתעללת... אני אגיד לך למה. היא לא לקחה את טלי בתור סנגורית. לא, לא, תקשיבו. אם את מתעללת בקטינים חסרי ישע, לא תקבלי 10 שנות מאסר. אם תפגעי עבירות מין במישהו, גם לא תקבלי 10 שנות מאסר. וגם אם תייבי נשק לישראל, גם לא תקבלי 10 שנות מאסר. אבל אם את פאינה... והורשת בשוחד, ואין שום פסק דין דומה לזה משחר כה מדינת ישראל, והגם הכיעור במעשים שהיא הורשעה, היא בטח לא צריכה לקבל 10 שנות מאסר, לא כי המעשים, אנחנו לא מוקיעים אותם, אלא כי השווי הענישתי שלהם, בהתאם לפסיקה הנוהגת, היא לא 10 שנות מאסר. אבל תבינו... מה הייתה צריכה לקבל את דעתך? 5-6 שנים, וזה מה שיקרה בבית משפט עליון. יש שם מעל 20... ב5-6 שנים, אני אומרת בהגזמה. מעל 20 סעיפי שוחד, לא? זה לא רלוונטי. קביעת העונש היא שמונה פרשיות שונות. כמות המעשים. הקביעה של העונש, בדרך כלל, קביעת מתחם העונש, הוא נגזרת של הפסיקה הנוהגת והקיימת. על גבה של פאינה, אתם מגדילים את העונש בצורה כל כך דרמטית, עם כותרות פומפוזיות שיצטוטו מעל כל במה. אנחנו בשיטת המשפט שלנו... לא משנה מה, היא תראה את הצד שלנו. זה לא, לא, ממש לא. תקשיבו לי, לא. אבל בסוף, את גם אזרחית, לא? את רוצה לקדם שלטון. שלטון חוק במדינת ישראל, ולבאר את נגע השחיתות. תקשיב לי טוב, אתה יודע מה זה ללכת לכלא? אתה יודע מה זה לשבת מאחורי סורג ובריח 10 שנים? גם העבירות החמורות, אני רוצה להאמין שאני ואתה מאמינים אחד, לא באנישה שהיא מידת דין, אני מאמינה בלפנים משורת הדין, זה מה שמאפיין את החברה היהודית הערכית, בשיטת הדין העברי והמסורת העברית. אנחנו לא באים חשבון, אנחנו מאנישים, אבל מאנישים במסורה, ואנחנו לא תולים בכיכר העיר. זה היופי והתפארת שלנו כחברה. כך אני מאמינה. רגע, רגע, אבל טלי, יש פה איזשהו עניין, כי בחלק מהדברים זה העברת כסף או לקיחת כסף לטובת המפלגה. מישהו, נראה לי פה משהו מוזר, ודיברנו על זה גם קודם, שפאינה בסוף עשור. נשכבה על הגדר. נשכבה על הגדר, ויותר אני לא יוסיף. היא צריכה את השתי סניגורת שלה, אולי שתגידי לה... אמרה פה, נהייתי לה פצצה, טלי. שתגידי לה על מי היא צריכה לפתוח כדי לא לשבת את הסור בכלא. לא, אני לא יודעת אמרתי נשכבה על הגדר, לא אמרתי למה וכמה. אמרתי שהיא נשכבה על הגדר. נשכבה על הגדר, הכוונה שהיא חטפה בשביל הקבוצה. תגידו, אתם שני עורכי דין ותיקים, אתם רואים מי שיושבת בכלא 10 שנים וממשיכה... ואתם רואים מישהי יושבת בכלא 10 שנים וממשיכה להגן על אחרים? ואני אומרת אחרים, אולי זה ככה ספקולציה, לכאורה, לכאורה. אני, בגלל שאני נתבעת אי אלו פעמים, ברוך השם, תביעות נגדי בדרך כלל לדחות, אז אני מאוד נזהרת. אני יכולה לומר לכם... בוא אני אסביר לך. אין לי ספק. טלי, היא מסתכלת על כל בן אדם בתור אינדיבידואל, וצריך להגן עליו בחירוף נפש, וככה היא רואה את החיים. לא, אתה יודע מה אני מסתכלת? ואני רק בן אדם, וגם אתה רק בן אדם. ואנחנו לא יודעים איך החיים האלה מסתובבים עלינו ומתרחשים עלינו, ועם מה אנחנו צריכים להתמודד או לא להתמודד. ולכן אני תמיד אומרת, לא דן האדם מה שאני בנעליו, וגם כשאדם מורשע בדין, אחד, שיטת המשפט שלנו היא לא בהכרח מייצרת קביעות מוחלטות, וזה לא בהכרח שאם אדם מורשע, הוא אכן ביצע את העבירות שהוא מורשע בהן, אני לא שם. אבל אני אחד אומרת לכם, אחרי שאדם מורשע, ואחרי שפאינה מורשעה, 10 שנות מאסר, יגידו לכם פרקליטים, שהם לא דמיינו שזה יהיה העונש שהיא תקבל, ואני מאמינה... מה זאת אומרת, הם דרשו, הם הרי דרשו את העונש, בית משפט לא נותן יותר ממה שדורשים בדרך כלל. אתה יודע, יש הבדל בין הפרקליטים. ובהקשר הזה צריך להגיד, יש פה ניצחון ענק לפרקליטות, ודן אלדד, מאור אבן חן, מי שהוביל את התיק הזה. אני רואה בזה בושת ענק לפרקליטות, כי אם הם בערכאה הדיונית קיבלו 10 שנים, ובית משפט העליון יפחית את זה ל5-6 שנים, לא רק שזה לא הצלחה אדירה, זה מדגים את קהות החושים
וכוח השררה שיש לפרקליט שטוען לעונש בצורה לא מידתית. אני באמת... זה בהנחה, זה בהנחה, זה בהנחה שבית המשפט העליון, שמקודם דיברת על אחד השופטים בו, באמת ילך בכיוון הזה, אנחנו זוכרים. אני אזכיר לך ולצופים הרבים שלנו, ולהערה, שהיו פוליטיקאים בתיקי שחיתות, שקיבלו פסק דין של 3 שנים, הלכו לערער עליו, וגמרו עם 4.5 שנים. גם זה יכול לקרות. לא, זה כי אני לא... לא, אז בוא שלא נטעה רק את הציבור. אי אפשר בערעור על עונש לקבל יותר, אלא אם המדינה הגישה ערעור שכנגד על כולת העונש. במקרה הזה המדינה לא תגיש ערעור, ולכן אין פה סכנה שהעונש יוחמר, אלא שהעונש יופחת. וכמי שמצויה בפסיקה, אני אומרת לכם שהעונש... איך את יודעת שהיא לא תגיש גם ערעור? המדינה לא סביר. תקשיב, אני עוד פעם, אני לא שולפת פה סיסמאות, אני לפני שאני טלי גוטליב, אני עורכת דין. מצויה בפסיקה כמו שאתה מצוי בפוליטיקה ובדברים שאתה דן, באמת לא שולפת. אני לא שולפת כלום, אני רק אומרת לכם כאן, אני אף פעם לא אשמח לעידו של איש ולעידו של אישה, אף פעם. כי אנחנו אף פעם לא יודעים מה היה. אבל דבר אחד, לא, אנחנו לא שמחים לעד. חלילה, אנחנו לא שמחים לעד, אבל אם נעשו עבירות... לא, אין שאלה. אני מדברת פה גם ההרשעה. היא הורשעה בעבירות חמורות, אבל השווי הענישתי של העבירות האלה... גברת, גזר הדין הוא משהו שהוא לא מידתי. ככה טלי אומרת. טוב. עורכת הדין טלי גוטליב. ואני רק אגיד לכם פה, ועוד משהו אחד לסיום, כי אתם חייבים. אמרתי לכם, כל אחר הוא בהרבה הזדמנויות, שאייסמן, פרקליט המדינה, שנבחר כשאני לא נבחרתי, הוא לפני דקה אמר שזדורוב הוא רוצח, נכון? הוא לפני דקה אמר שזדורוב הוא הרוצח. אבל עכשיו הוא הבין שהוא ידבר לקהל, והוא ידבר לאזרחים, והוא לא יעמיד לדין את זדורוב פעם נוספת, כי הוא כבר כנראה לא הרוצח, ועד לפני שנייה הראיות החזקות הפכו לכלום. ואם שואלים אותי למה הוא עושה את זה, הוא עושה את זה מהסיבה הפשוטה, שהוא תמיד יגיד שכשצריך לעשות בדק בית, הוא עושה מה שהוא לא עושה במשפט נתניהו. הוא השתמש בזה כדי להמשיך בתיק הדגל הרעוע, המתרשל, שבסופו של דבר הוביל לגנבת שלטון ימין במדינת ישראל. התחלנו מפיינה וגמרנו בינתיים. עורכת הדין טלי גוטליב, תודה על הדברים. טלי, תודה רבה. ביי, תודה לכם. תודה לכם, אנשים אחרים. אנחנו עוברים מיד למליאה. חם שם. להתחיל לחפש לי בתיק. מה הביאו לי? מה זה? אוכל, אוכל זה נשק? אוכל זה נשק? מה? אני לא מבין אתכם. הבתי חולים כשרים, בפסח כשר, הכל כשר. שאתה עולה במונית בפסח ואתה יורד, האם יכול להיות שהיה מישהו לפניך וישאיר פירורי לחם? מה תגיד? אז גם בזה אני שואל אתכם, שאתם מדברים על... חבר הכנסת ליצמן, חבר הכנסת ליצמן, דבר ראשון, אתה רוצה לדבר? שב במקומך. שב במקומך, אדוני. זה לא מכובד. שב במקומך. שאתה... אני יודע, ועל זה אני מתכוון. שאתה... אף אחד לא פוגע בכשרות. אף אחד לא פוגע בכשרות. אני שואל אותך, כבוד הרב, שאתה... הצעת החוק, אני שלם עם העמדה. אני שלם עם העמדה. ועכשיו אני חוזר על... נו. חברים, במדינה דמוקרטית לא מחרימים פיתות ולא בודקים וזה ידע. אני אומר, לא יהיה חמץ בחנויות או בארוחות בבית חולים, אבל גם לא יחפשו פיתות בתיקים. עכשיו אני... כן, אני אומר את דעתי, מה שאני חושב. אני עכשיו רוצה לקרוא... כן.
כן, בבקשה. שאני אבוא, אני אבוא לעיר שלך. שאתה רוצה. אתה שם בשר וחלב, ואתה אומר לי, תאכל. ידידי, זו מדינה דמוקרטית. אני מחבר כשרות, אני רוצה כשרות, ויש כשרות. אבל, לכל דבר יש גבול. אתה לא מכבד את הדת היהודית. אני מכבד, ואני רוצה שזה יהיה ככה. תקשיב לי. לאכול חמץ. יפה. אני אומר. למה אני? חברים, תגיד מישהו צריך לפתוח חנות חזיר. חברים, אתם יכולים להעלות את הדברים מכאן עד מחר. תופעה בדיבור שאני מציע לך לשנות. כל פעם שאתה רואה חק ערבי, אתה מתחיל עם כל הניסוחים המפולפלים שלך בכדי לנסות לפסול את תשובתו. תתרגל. ודבר מאוד. תתרגל. זה כן קשר. זה נושא, אף אחד לא פוגע בכלום. חברים, אני לא חס בחלילה. אז אתה חס בחלילה. תן ליהודי שמבזה אותנו שהוא יענה. על מה? על החמץ לפסח. מי מכניס חמץ לפסח? מי אתה? אני אומר, בתי חולים מקשרים. בתי חולים מקשרים. בפסח קשר. אתה רוצה לדעת את זה. אתה גם תקבע לחולה. אבל אסור לנו לבירות לחמץ לפסח. אז יפה מאוד. כשאתה הולך בפסח לחוף הים, תבדוק את הצדניות של האנשים שיושבים מסביב, אם יש להם אוכל כשר גם. אתה מבין? תפסיק עם זה, פופוליזם מיותר. נקודה. אין מקום לזה. עכשיו, זה פופוליזם מיותר. אתם צריכים... חברים, להשיב, אתה הרבה מול אחד, אקרת ביניים, חברי להשיב. אני מכבד את רגשות, את הרגשות שלכם ואת האמונה, גם אתם צריכים לכבד את כולם. חברים, תתרגל מה לעשות, השמאלנים בממשלה עכשיו, תתרגל שהאסימון ייפול לך. אל תיכנס לך. חברים, אני אקריא את התשובה הרשמית של משרד הבריאות. לא, שתקשיב. זאת תשובה שכתבו אנשי מקצוע, אנשים שלקחו בחשבון את כל הטענות שאתם מעלים. חברי הכנסת, די. כן. מה, אני לא זמן, אני מחכה שהחברים... תודה. חברים, כן. הצעת החוק שבנידון... אדוני השר, אני מוסיף לך עוד כמה שניות, כי אתה בתשובה. אתה לא יכול. כי אתה בתשובה לתעשבות. לא, זה לא בתשובה, לא. אז אני מוסיף לך כמה שניות ו... טוב.
כן? אתה רואה? לא, תמיד יש פעם ראשונה לומדים, אחי. מי כמוך בעל ניסיון. אני נותן לך בבקשה את הדקה שהפריעו לך. חברים, אני אגיד את הסיכום. אין חולק באשר למחויבות לספק מזון כשר לפסח למטופלים המעוניינים בכך, הנובעת מן ההכרה בחופש הדת, אולם זאת בלי שהדבר ישפיע על בחירת המזון של מאושפזים אחרים, ותוך הכרה בצורך להגיע לאיזונים שיאפשרו דו קיום בחברה רב גונית כזו הקיימת במדינת ישראל. תודה. לאור זאת אבקש להתנגד להצעת החוק. תודה. תודה רבה לשר עיסאווי פריג'. השר, חבר הכנסת ינון אזולאי. טוב, רק נגיד, נחזור על הדברים של עיסאווי פריג'. השר עיסאווי פריג', השמאל בממשלה, תתרגלו. השמאלנים בממשלה. אני מקווה ששקד וכהנה ובנט שומעים את העניין הזה, שהם מבינים סוף סוף מי שולט בממשלה הזו. שיסתכלו בפרוטוקול. טוב, אני רוצה להציג לך ולצופים שלנו את המגזין של ערוץ 20. שהוא חדש יצא עכשיו. מי שמעוניין לקבל את המגזין הזה, כנסו לאתר ערוץ 20, תזמינו אותו, שווה הרבה, גם רעיונות בפנים, גם סקר מעניין על עידן נתניהו. באמת, עיינתי בו קודם, רמה מאוד גבוהה. אגב, אתה מזהה את השאר? אי אפשר שלא. מסמך ההתחייבות של נפתלי בנט שנתן בערוץ 20, ואני חושבת שיצר לא מעט רעש, הלא לביתי, אני חושבת שיצר לא מעט רעש במערכת הפוליטית, אז שווה. תתכנסו לאתר, תזמינו, באמת משהו ששווה לעיין בו. ששום ספרייה לאומית אינה שלמה בלעדיו. בדיוק. תכף הצהרת נפתלי בנט ושר הבריאות הורוביץ, קורונה. אגב, דעתך על הסיפור קורונה? לא יודע, אני מהקורונה פחות מתרגשת, פחות מתרגש. חייב להגיד. אני די מתרגשת. שאובן, אני התחסנתי, משפחתי התחסנה, אני מאמין בחיסונים. עדיין, אני מסתכל על מדד אחד, והמדד הזה הוא כמה אנשים מאושפזים במצב קשה, בתי החולים. כרגע אנחנו מדברים על 53. אז אני מסתכלת על העליות גם במומתים, גם במאושפזים. אני חושבת שהכפלנו את עצמנו משבוע שעבר, היינו 300 ועכשיו אנחנו 700, ובחינת החולים קשה גם עלינו, יש עלייה מ-45 חולים קשה ל-50 ומשהו חולים קשה תוך יום או יומיים. אני אומרת לך שהרגשתי לא טוב אתמול, רצתי לעשות בדיקת קורונה רק מהחשש שחלילה, אני מחוסנת כמובן פעמיים, אבל מהחשש שחלילה אני יכולתי להידבק ולהדביק חלילה אחרים, כמובן בדיקה שלילית. ומה התשובה? עכשיו אתה... שלילית, כמובן, אבל אני אומרת לך, אני שומעת כל יום אנשים שהתחסנו בפעם השנייה, נכון, אנשים מבוגרים ובסיכון, אבל בכל זאת, אנשים שחוסנו בפעם השנייה, שהמשפחה אומרת שאמרנו עליהם כמו על אתרוג, ולא עלינו, נפטרו בימים האחרונים מקורונה. יאיר קראוס מקור ראשון איתנו, שלום יאיר. שלום, כן, האמת היא ערן, יותר ואתה מקבל גם טלפונים, אולי את יודעת, אנחנו כתבי הקורונה, אחרי שנה וחצי כבר הפכנו להיות ענייני מודיעין ושאלות ותשובות כמו רבנים גדולים. אבל יאיר, אני חייבת לומר לך, מעבר לכל... יותר ויותר שאלות. הציבור מבולבל, אני אומרת לך, אני מקבלת הרבה שאלות, הציבור מבולבל, לא יודעים מה ההנחיות, לא יודעים לאן זה הולך, קבינט הקורונה מתכנס, לא מגיע להחלטות משמעותיות, בוא, אולי אתה תעשה לי סדר. אתן לך דוגמה, שיחת טלפון שקיבלתי ממש לפני שעה קלה, מתקשר אליי אדם שהיה נחשף לשני אנשים שחולים בשפעת, שהיה עם מחלה דמוית שפעת, עוד לא ברור אם זה קורונה, הוא אומר, האם אני צריך, מה אני צריך לעשות? עכשיו, בגלל שהוא מחוסן, באמת ההנחיות לא ברורות, לכאורה בגלל שהוא מחוסן הוא פטור מהכל, זאת אומרת, הוא מסתובב כרגיל, יכול להגיע לאירועים המנועיים, לא להקפיד על מסכה, כי למעשה כולם לא מקפידים, הרוב לא מקפידים על מסכה. יש פה הרבה שאלות, וגם קבינט הקורונה אתמול מתקשה להגיע להחלטה. ההחלטה הקלה מאוד של קיצור ימי הבידוד לשבעה ימים התקבלה בצורה מאוד ברורה, חד משמעית בפה אחד, אבל לעומת זאת, המתווה שבאו במשרד הבריאות לתו הירוק, שאומר שאירועים מוניים, מהבני אדם, ייכנסו רק מחוסנים, רק מחלימים, השרים היו חלוקים בדעתם, האם לאשר את זה או לא. נוטים, השרים יותר ויותר נוטים שלא לאפשר זאת. הם אומרים, בואו נחכה, נראה האם יש עלייה, האם באמת נראה יותר ויותר עלייה בחולים הקשים, ואז ננסה לעצור את זה או להפחית את זה.
איפה שר הבריאות? איפה שר הבריאות בתוך העניין הזה? זאת אומרת, כל הזמן מדברים על גורמי המקצוע במשרד הבריאות שהגישו המלצה, בסוף יש שר בריאות, שר בריאות מאחורי גורמי המקצוע במשרד הבריאות, ואם הוא מאחוריהם וזה עדיין לא עובר, אז מה מעמדו בממשלה, אם זה מראה על חולשתו הפוליטית? אני לא יודע, יש בעיות קצת עם שר הבריאות, גם ענייני שקיפות. היינו רגילים לעבוד עם השרים הקודמים, הייתה שקיפות, דוחות, נתונים ברורים, יש המון המון בלבול בנתונים, המידע לא ברור, וכמה אנחנו עיתונאים לא מצליחים להעביר אותו בצורה ברורה, כי לא ברור כמה חולים קשים, מי הם החולים הקשים, מה הפרופיל של החולים הקשים, מתי הם חלו. ראינו לא מעט דיווחים בתקשורת גם על כל מיני בלבולים לגבי מי זה חולה קשה, ומספרים לא ברורים. יש צורך לבדק בית בכל מה שקשור להסברה. אגב, ראיתי שכשהיה איזושהי תקלה עם מספר הבדיקות, עם כמות המאומתים במשרד הבריאות, עשו שם איזו טעות, האשימו את משרד הבריאות ולא את השר. ספרו פעמיים. כן, ספרו פעמיים, אז האמת שאני חייב לומר ש... התקשורת התחילה להאשים את עובדי הציבור, את עובדי משרד הבריאות ולא את השר, זה קצת שינוי מגמה, אבל כן. כן, אבל אנחנו צריכים גם לפרגן, אתם יודעים, בדרך כלל סיפורים כאלה נחשפים בהדלפה ומעוררים שערה, ותראו מה קורה כאשר פועלים בשקיפות, באמינות, באים ומודים בטעות ומתקנים אותה, איך פתאום כולנו מוכנים לקבל את זה, כי זה יכול לקרות, אבל זה מה שקורה שפשוט מודים באמת ולא מחפשים לנסות לטשטש או להסתיר, כמו לדוגמה דוח הערכת המצב שעד לאחרונה, עד לפני יומיים, אנחנו העיתונאים נחשפנו לה ועכשיו פשוט לא מוציאים אותו, כי לא רוצים שהעיתונאים ידעו את תמונת מצב הערכת המצב בישראל. תגיד, יאיר, מה לגבי מנת הדחף השלישית? תעשה לנו קצת סדר. מנת הדחף. כולם נהיו מומחים ל... לא, ככה זה נקרא. זה זריקה, מנת דחף. זריקה שלישית של חיסון קורונה. ורגע, אני רק רוצה ברשותך לשאול את השאלה, והאם החיסונים, החיסון השני, עומד לפוק תוקף כפי שאני שומעת כאלה וכאלה דיווחים? תעשה לנו סדר. קודם כל אנחנו לא יודעים, עדיין לא יודעים מתי פג תוקפו של יעילות החיסון, גם היא לא תפוג, היא פשוט כנראה תרד ברמת היעילות. אם היא נתנה לנו 97% בווריאנט הפרא, בווריאנט המקורי, באלפא, בבטא, בגמא, עכשיו בדלתא כנראה שהחיסון חלש יותר. אנחנו יודעים לומר של אנשים עם בעיות אוכלוסיות בסיכון. זאת אומרת, מושתלים ומערכות מדקות חיסוניות, הם כבר מקבלים את החיסון דחף השלישי. ואני חייב לומר לכם, אני דיברתי עם לא מעט מומחים, גם פרופסור חגי ציון לדוגמה, יושב ראש הסתדרות הרפואית וגורמים רפואיים מקצועיים נוספים, שאומרים שאנחנו חייבים לתת, במיוחד לזקנים, זריקת דחף, בדומה לחיסון הפפילומה, גם הוא ניתן בשלוש מנות. בעצם אנחנו רוצים להבטיח כמה שיותר הגנה ויכולת של הגוף עם ה-RNA לייצר את הנוגדנים ולזכור איך מתמודדים עם הקורונה. אנחנו יודעים שזה מונע הדבקה והידבקות, ולכן אני שומע יותר ויותר מומחים בישראל שאומרים שזה נכון ובטוח לתת מנה שלישית. תגידו לי למה... למרות שאנחנו רואים אנשים מאושפזים במצב קשה למרות שהיו מחוסנים. בסופו של דבר זה חוק המספרים הגדולים. אם אנחנו יודעים, לדוגמה, אני אקח את זה לילדים, אם אנחנו יודעים שאחד לאלף ילדים מאומתים יזקק לטיפול בבית חולים, כאשר אלף ילדים מאומתים יהיה ילד אחד בבית חולים. כאשר יש 10,000 ילדים מאומתים, יהיו כבר הרבה יותר, יהיו כבר 10 ילדים. אז זה מביא אותנו לשאלה המרכזית. השאלה המרכזית זה בסוף כמה אנשים, בצורה נומינלית, כמה אנשים ממלאים את בתי החולים במצב קשה. כרגע המספרים לא גדולים. נכון, אבל אנחנו צריכים לזכור, וכולנו כבר בוגרי הפקולטה אחרי שנה וחצי לימודים, לימודי קורונה מתקדמים, שאת קצה הקרחון אנחנו תמיד רואים היום. את התוצאות אנחנו רואים אחרי שבועיים. זאת אומרת שברגע ונגיע למצב שבו החולים הקשה עלו בצורה משמעותית, ייקח לנו זמן רב לתקן, והרבה יותר קשה. זאת אומרת, אבל בסטטיסטיקות, בסטטיסטיקות מול ה... מול הגל הראשון ומול הגל השני, העלייה במספרי המאושפזים הרבה יותר מצומצמת עכשיו בגל הזה. נכון, אנחנו לא יודעים מה זה הקורונה של עכשיו. אני רוצה אולי להעז ולומר גם על המאזינים, אני חושב יהיה יותר קל אם יבינו זאת. הקורונה הסינית, הצופים, הקורונה הסינית, הקורונה הבריטית לא דומה לקורונה ההודית לצורך עניין, לקורונה דלתא. היא מתנהגת אחרת, היא פוגעת אחרת, היא מתפשטת אחרת. יש הרבה הרבה שאלות שאנחנו עדיין לא יודעים, ולכן אגב, אני אומר זאת ביושר, יש גם מומחים, בהם ערן סגל במכון ויצמן, שאומרים בואו ונחכה, בואו ונראה מה יהיה. אני, חבר'ה, אני חייבת להגיד לכם שבגלל שאנחנו לא יודעים,
אני לא רוצה, אני מאוד זהירה עם הקורונה, אני חוזרת להישמר, אני חוזרת להישמר ליד ההורים שלי. אשרי אדם. אני, לא, תשמע. מפחד תמיד, השאלה אם את המשק אנחנו צריכים עכשיו להשבית שוב. שמעתי רק אתמול על זוג מבוגר שנכון, נפטרו, מחוסנים שניהם, והילדים נשמרו והמשפחה שמרה עליהם. צריך להגיד את הדברים האלה שהציבור ידע, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו נמצאים. נכון, גם צריך להגיד לי מנגד, אבל גם אנחנו מאוד צריכים להיות זהירים ולא לייצר בעלה, כי עדיין גם רוב המאומתים, גם אם הם מבוגרים וזקנים, הם לא יחוו מחלה קשה או דרך החיצונים. כן. אבל בסופו של דבר זה סטטיסטיקה והשתברות, ותמיד הסטטיסטיקה תפגע במי שאנחנו מכירים חס וחלילה. הרי חייבים גם לחשוב על המשק מהצד שני. זה נכון, המחלה מפחידה, המגפה מדבקת, יש אנשים שנפטרים וזה עולם והם לא, ועצוב מאוד, אבל המחירים מהצד השני של הבידוד הזה, המחירים הכלכליים עצומים. אני רוצה לקחת את זה ליאיר. עסקים לא התאוששו. אז אני רוצה לחדד. אני לא אמרתי לעשות סגרים עכשיו, אבל יאיר, אולי אתה תגיד לי, האם ההסברה היום מספקת לגבי מסכות במקומות צפופים, האם לא צריך לשאת אולי איזה שהם הגבלות, לא סגר ולא לגמרי, אבל אירועים סגורים, לייצר משהו, כי כרגע אין כלום. לחלוטין אין הסברה, לחלוטין אין אכיפה. אבל אתם יודעים חברים, אנחנו שלושתנו ישראלים, הצופים שלנו ישראלים, ואנחנו המון פעמים לומדים לקח ולומדים לתקן את עצמנו שכבר מאוחר מדי וכואב לנו. וזה בטח, דיסוננס גדול מאוד בין השעננות, האופוריה אולי אחרי החיסונים שהתקבלה בצדק. העייפות בציבור. העייפות. צריך לומר שהמצב מורכב וצריך לגלות זהירות וערנות. וגם להיות ערנים, זאת אומרת, אני חייב לומר לכם משפט אחרון לסיום. שוב פעם, בואו נאמר, משפט של הדיוט לחלוטין, לא מומחה וכדומה, אבל בסופו של דבר גם צריך להיות ערים לתמונת המצב. אם אני יודע שבעיר שלי, בשכונה שלי, התחלואה היא אפסית ואין קורונה, אני פחות דואג. אם אני נמצא באזור שהוא הרבה יותר אדום, בהחלט אני אדק מסכות כהוגן על האף ועל הפה. כן. יאיר, רק מילה אחרונה לגבי ממונה הקורונה החדש שמונה, מה אנחנו יודעים עליו, מה זה מלמד לגבי המגמות ביחס למה שידענו עד עכשיו, או שזה more of the same? אז פרופסור זרקה, אני יכול לגמור את העלל, אני גם כתב צפון, ואני מכיר את זרקה כבר 7 שנים, בחור מאוד מקצועי, פרופסור מאוד מקצועי, מאוד נחמד, מנוסה. אני יודע שבעבר התפקיד הזה הוצע לו, גם הוצע לו להיות מנכ״ל משרד הבריאות בעבר, עד כה הוא סירב, ואני חייב לומר שההחלטה שלו כן להסכים הפתיע אותי מאוד. בסיבוב הקודם כשהוא התלבט, שוחחתי איתו לפני במהלך ההתלבטות, אני חייב לומר שההחלטה מאוד מאוד הפתיעה. אז אנחנו יודעים שהוא ראוי, השאלה... אנחנו יודעים שהוא ראוי, השאלה אם הוא ניתה יותר לצד השמרני או לצד הפותח יותר. אני לא יודע, כי כל המערכת משתנה. אני מזכיר לכם שרוני נומה, פרויקטור הקורונה של נתב"ג, הוא לא תפ"י משרד הבריאות, הוא תפ"י ראש הממשלה בנט. הקימו עכשיו אגף במשרד לביטחון פנים, אגף לאכיפה. ייתכן מאוד, אנחנו זוכרים גם את המל"ל, שכרגע המל"ל, לקחו מהמל"ל את הקורונה ומעבירים את זה למשרד ראש הממשלה. יכול להיות שתהיה כאן איזושהי רפורמה שתחלק את האחריות באופן שונה. כך שאנחנו עדיין לא יודעים איך גם ראש הממשלה בנט וגם שר הבריאות הורוביץ יחידו לנהל את המערכה הזאת. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה על הדברים. אנחנו מחכים להצהרת נפתלי בנט והורוביץ. הנה, אנחנו מיד... נצא להפסקת פרסומות קצרה. יאיר, תודה. נצא להפסקת פרסומות רבה, קצרה, ומיד ההצהרה של בנט. תודה. נגד. יואב קיש. יואב קיש. יואב קיש. יואב קיש. בעד. בעד. גלעד קריב. נגד. שלמה קרעי, בעד. מירי רגב. מירי רגב. ערב טוב. מוטציית הדלתא שוטפת את העולם, ובדקות הקרובות אנחנו נציג איך אנחנו בישראל יכולים להתגבר עליה ביחד, הממשלה והציבור.
מטרת העל שלנו היא שמירה על בריאות הציבור לצד קיום שגרת חיים וכלכלה. כלומר, להילחם בקורונה עם מינימום של סגרים. בשנה וחצי שחלפו מתו מקורונה בישראל למעלה מ-6,400 איש, והמדינה ישבה בסגר 120 יום. חלק מתלמידי ישראל ישבו בבית וקמלו משך 200 יום, שלפעמים ההורים לא ידעו אם למחרת פותחים או סוגרים את בתי הספר. בממשלה החדשה בראשותי, יחד עם שר הבריאות וצמרת משרד הבריאות, אנחנו ננסה דרך אחרת, של יותר שקיפות ופחות סגרים. במקום לומר כל היום מה סוגרים, אנחנו נבדוק איך אפשר להמשיך להפעיל באופן פתוח. החיסונים עשו עבודה טובה אל מול הנגיף המקורי והוציאו אותנו מהגל השלישי. אבל אנחנו ידענו לאורך הדרך ואמרנו כמה פעמים שבמגפות לפעמים מתפתחות מוטציות, וזה מה שקרה. התפתח זן או מוטציה שנקראת מוטציה דלתא, שהחלה בהודו והיא שוטפת את כל העולם עכשיו. זה רק ההתחלה. עוד כמה ימים כל העולם יהיה בצבעים כאלה. כל הצבעים האלה מעידים על צמיחה במדינות. מוטציית הדלתא היא מדבקת הרבה יותר מהנגיף המקורי, ולכן אנחנו רואים את העלייה כמעט כל העולם, ובפער של כמה שבועות זה מתרגם להרבה יותר חולים והרבה יותר מתים. גם במדינות שיש שיעור גבוה של מתחסנים, אנחנו רואים את אותה עלייה מהירה. בימים האחרונים בארצות הברית, בצרפת, באנגליה. חשוב לומר, החיסונים מועילים מאוד. בלעדיהם היינו עכשיו עם כמות אדירה של חולים קשים ומתים, אבל החיסונים לבד לא מספיקים מול מוטציית הדלתא. המוטציה חדרה לישראל בסוף מרץ, באפריל, במאי, ודגרה והתפרצה, והיא המקור לעלייה הזאת. לצערי, עד לפני כמה שבועות, כל ישראלי יכול היה לעלות על מטוס ולטוס לכל מדינה, כמה שהיא תהיה אדומה וכמה שהיא תהיה מלאת מוטציות וזנים, והרבה מאוד ישראלים עם פקלאות עלו לערים הכי אדומות בעולם, ואף אחד לא עצר את זה. הייתה פה אוטוסטרדה פתוחה לרווחה של מוטציות ונגיפים. זאת הזנחה חמורה שהייתה קיימת משך שנה וחצי, ממש יום הכיפורים של הטיפול בקורונה, וזאת שאננות מחפירה שירשנו מקודמינו. שבועיים לתוך הקמת הממשלה החדשה, ב-29 ביוני, סתמנו את הפרצה הזאת. עכשיו ישראלים לא יכולים לעלות על מטוס ולטוס למדינה בסיכון הגבוה ביותר. מי שמנסה, אנחנו מורידים אותו מהמטוס. כבר מעל 100 ישראלים הורדו ממטוס. מי שמנסה להתחכם ומסכן את הציבור הישראלי, לא נאפשר את זה. אבל בינתיים, כאמור, המוטציה דגרה, קיננה ופרצה, והיא מתפשטת בישראל במהירות גבוהה. יש עלייה מהירה במספר הנדבקים בישראל, שאם לא נבלום את העלייה, היא תתורגם אוטוטו לחולים קשים וגם למתים. עכשיו, הכי קל זה לעשות מה שעשו בשנה וחצי האחרונות, להכריז על סגר. אבל אנחנו מעדיפים גישה אחרת. יכול להיות שנצטרך להגיע לאמצעים הקשים, אבל אצלנו כליאת אנשים בבית שלהם זה המוצא האחרון. בגל החדש הזה של מוטציית הדלתא, אנחנו רוצים לתת הזדמנות לדרך חדשה, דרך אחרת. דרך של אמון איתכם הציבור. דרך של שיתוף פעולה ורתימת הציבור, ולהציג את הדברים כמו שהם, ולנסות לנצח את הקורונה בלי סגרים. אבל זה תלוי בכם, בציבור. והנה החדשות הטובות. החדשות הטובות הן שביחד, הממשלה והציבור, אנחנו יכולים לנצח את מגפת הדלתא בלי סגרים, אם כולנו נרתם היום בנחישות מיד. מיד אני אסביר. יש לנו שתי אפשרויות פה. אפשרות אחת זה להמשיך להיות אדישים, להגיד זה בעיה של הממשלה, ואז אנחנו נזנק ונגיע בסוף לסגר.
אפשרות אחרת זה היום הציבור כולו. כל אחד ייקח אחריות, ואז אנחנו יכולים תוך חמישה שבועות להוריד את כל העסק הזה, לנצח. כשאני אומר אנחנו, זה הממשלה והציבור ביחד. אבל חשוב לי שתדעו, זה תלוי רק בנו. אנחנו יכולים למנוע אפילו יום של סגר ביחד. אנחנו לא יכולים לבד, כי בסוף הנגיף מדבק מבן אדם לבן אדם. זאת אחריות משותפת שלנו, אבל זה לא דורש בשלב הזה פעולות כואבות או קשות במיוחד. אנחנו לא מדברים על להגביל את הציבור, אלא שהציבור יקפיד. עכשיו, מה בדיוק צריך לעשות? אנחנו רוצים להגיע למעין הסכם עם הציבור. אנחנו כממשלה נדבר איתכם בגובה העיניים, נבצע את הפעולות הנדרשות, נעשה הכל לצמצם את הפגיעה בשגרת החיים ולשמור על הבריאות שלכם. מצד הציבור יש שלוש פעולות בלבד. מרגע זה כולם עוטים מסכות במקומות סגורים. לא מוותרים על זה. נכון, זה קצת לא נעים, אבל זה מחיר זעום אל מול סגרים. המסכות, כמה שהן נראות פרימיטיביות, הן ההגנה היעילה ביותר מול מגפת הדלטה ומול נגיפים. זה עובד, מדעית, זה עובד. עכשיו, אני לא מבקש מכם, זאת חובה על פי החוק. מי שלא עושה את זה, מסכן את עצמו, מסכן את המשפחה, מסכן עסקים שיצטרכו אחר כך להיכנס לסגרים, ומעמיד בסיכון את פתיחת שנת הלימודים. אם אתם רואים לידכם מישהו בלי המסכה, תאירו לו. ומרגע זה, ממש, משטרת ישראל קיבלה הנחיה ממני לבצע אכיפה של עטיית מסכות. אזרח במקום סגור, בלי מסכה, יידרש לכנס גבוה. זה הדבר ההוגן, כי לא בסדר שיהיו אנשים שהם מתעצלים ופוגעים בשאר הציבור. זה לא רק שאתה פוגע בעצמך, אתה פוגע בכולם. אז הדבר הראשון, עטייה מלאה של מסכות. דבר השני, צאו להתחסן. החיסונים מועילים מאוד, הם מקטינים את ההידבקות, הם לא מונעים באופן מוחלט, והם מצמצמים את עוצמת המחלה אצל מי שנדבק. המחלה יכולה להיות קלה מאוד אם כבר נדבקתם. יש עדיין 1.5 מיליון ישראלים שעוד לא יצאו להתחסן. צאו להתחסן, תצאו. עשינו עסקאות מורכבות, חילופין עם דרום קוריאה, דיברנו עם מי שצריך, יש רצף מלאי. תצאו להתחסן. הדבר השלישי זה לשמור על הריחוק החברתי, במיוחד באירועים המוניים. זה אומר, מפסיקים ללחוץ ידיים, אפשר ככה, בואי ידי רגע, תגידי לי שלום. בבקשה, ככה עושים את זה. אפשר גם מרפק, נראה. מפסיקים להתחבק ולהתנשק חוץ מבמשפחה, אבל פשוט מפסיקים. ובעיקר מודעות גבוהה לאירועים המוניים, בוודאי בתוך אולמות, אני מדבר לקראת החתונות, עם מסכה, עם חיסון, אל תגיעו אם יש ספק ותשמרו על מרחק. אני אומר עוד פעם, אם כל הציבור נרתם, בואו ננצח את הדבר הזה, בואו נביס את הנגיף בלי סגרים, בואו נעשה את זה, אנחנו יכולים. ואין לשום צעד פה מחיר. כמה נקודות לסיום. אני ממליץ לישראלים שלא לטוס לחול. לא לטוס לחול. קודם כל, אתם יכולים להידבק. ודבר שני, אני צופה שבקרוב מאוד המפה תתמלא. תשאירו את הסלייד הזה. אני צופה שבקרוב מאוד המדינות שאליהם אתם מזמינים יהפכו. אני רואה את המספרים, כל העולם הולך להפוך להיות אדום. לכן ממילא זה יבוטל. אז אל תזמינו. אנחנו מסמנים את ההתקהלויות הגדולות של מעל 100 איש כמוקד שאנחנו צריכים לבחון איך לקיים אותו בזהירות ובאחריות. אז בימים הקרובים אנחנו נגבש, צמרת משרד הבריאות, איך כן מקיימים חתונה או מארגנים הופעה, כי בכלל אמרנו, המטרה שלנו היא לומר איך כן ולא מה לא. אני כבר אומר, יכול להיות ואפילו צפוי
בהמשך הדרך, אנשים שיכלו היו להתחסן ולא הלכו להתחסן, לא יוכנו להיכנס למקומות בלי בדיקה שלילית. צריך לקחת אחריות, וזה האחריות של הציבור. אז אני כבר אומר, לכן אני ממליץ, תקבעו עכשיו עם קופת החולים תור ולכו להתחסן. ונקודה אחרונה, בני נוער יקרים, בואו נעשה הסכם. אתם תצאו להתחסן, יש עוד מעל 300 אלף בני נוער שיכולים להתחסן ולא התחסנו. צאו, תקבעו עכשיו להתחסן, תעתו מסכות, שמרו על עצמכם, ואנחנו מצידנו נעשה הכל כדי ששנת הלימודים הבאה לא תיראה כמו הקודמת. זו הייתה שנה איומה ונוראה, אנחנו באמת רוצים להפוך עולם, כי הכי קל זה לשים אתכם מול הזומים לקמול. אני רוצה לומר תודה לשר הבריאות, למנכ״ל משרד הבריאות, לשרון אלרועי פרייס, ראש שירותי הציבור, ואני רוצה לאחל לפרויקטור הקורונה הנכנס, אלוף משנה במילואים, סלמן זרקה, הצלחה בתפקיד. כולכם יחד, ביחד עם אנשי מערכת הבריאות, בהובלה שלכם, פשוט מצילים חיים, עובדים עם שכל ישר, בשם הציבור הישראלי ובשם ממשלת ישראל, רוצה לומר לכם תודה רבה. שר הבריאות, בבקשה. תודה רבה לראש הממשלה. אני מאוד שמח על השיתוף פעולה העמוק, האיכותי בינינו. אתה באמת משקיע מאמץ עצום, ואנחנו לצדך בעניין הזה, שהוא בראש סדר העדיפויות הלאומי עכשיו. כמו שאמר ראש הממשלה, זה לא רק סיפור ישראלי, זה סיפור בינלאומי שכל מדינה בעולם היום מתמודדת איתו. ההתפרצויות האלה קורות בארצות הברית וקורות באוסטרליה וקורות גם במדינות שנחשבו עד ממש לא מזמן כירוקות ובטוחות. אנחנו כאן בארץ פועלים בצורה שקולה, מקצועית, בלי לייצר פאניקה מיותרת, ועושים הכל כדי לשמור על בריאות הציבור, במינימום פגיעה בחופש התנועה, בזכויות האזרח ובפרנסה של אזרחי ישראל. בשנה וחצי האחרונות הקורונה ניהלה את החיים שלנו כאן בארץ. אנחנו משנים מדיניות כדי לשנות כיוון. אנחנו מבינים שהקורונה... טוב, שמענו את נפתלי בנט, ראש הממשלה. אני חייבת לומר, כאילו... אתה ראש ממשלה, תפסיק להאשים את נתניהו, תפסיק להאשים את מה שהיה. קצת הכרת הטוב וקצת הכרת תודה על זה שהוא הביא פה את החיסונים. אם היינו מקשיבים לאנשים שאתה יושב איתם עכשיו, יאיר לפיד, 5 חיסונים, לא היינו שאנחנו נמצאים בו היום. המסכות וכל הסיפור הזה של מרחק, לשמור מרחק ולוחות ידיים, טוב שנזכרת לצאת לציבור להגיד את זה. לא להתנשק. ולפני יומיים עמד נפתלי בנט וחיכה את נתניהו שעושה מסיבות עיתונאים, והנה עכשיו הוא מבין, וזה חשוב מסיבות עיתונאים, ולכן שידרנו הכל כדי שהציבור ידע מה צריך לעשות ומה צריך לקרות. אז באמת טוב שכתבת ספר, אולי תתחיל גם להתנהל ולנהל פה את הקורונה. הכותרת, אני חושב פה, זה מבחן 5 שבועות. יש פה בין 4 או 5 שבועות, העניין ייגמר. בוא נראה. בוא נראה. ראינו כבר הבטחות של נפתלי בנט, אבל אנחנו מגיעים לסיום התוכנית הזאת. תשמע, הרבה דברים קורים פה. אני מקווה שלפחות אנחנו מצליחים להעביר לציבור גם לגבי מה שקורה עם הבדואים, כי זה הולך לקראת קטסטרופה, ואני מבינה את זה גם מהדברים של יאיר מעיין היום. גם הדברים של חבר הכנסת ארבל. של ארבל, שפשוט פשוט מבלבלים אותנו, ובינתיים זה הולך ככה ל... חוסר משילות בנגב ויותר כוח לרם, ואנחנו נמשיך להדד את זה. שיירת הגמלים עוברת. עורך הדין ערן בן ארי, תודה רבה שהיית והעברת את השידור הזה. תודה רבה לך. תודה לכם שהייתם איתנו כאן בזמן כנסת, אחרינו מיד הדד מנשה.